פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת כי תצא שנת תש"פ, השבת השנייה של חודש אלול. ידוע לכולם שסדר הפרשיות של החודש הזה מכוון לסדר העבודה שלנו. פרשת שופטים שקראנו בשבוע שעבר עסקה בשופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. כאשר אדם צריך למנות את עצמו לשופט על עצמו, כמו שחז"ל אומרים, אם יש דין למטה אין דין למעלה, למנות שוטרים לשמר את הפתחים שיש לאדם בגופו, שתי עיניים, שתי אוזניים, נחיריים ופה. והשבת אנחנו נקרא בעזרת השם פרשת כי תצא. פרשת כי תצא זו הפרשה שעוסקת בריבוי המצוות הגדול ביותר שישנו בתורה. 74 מצוות יש בפרשה הזאת, עין ד', כידוע לכולם נרמז בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, יש שם עין גדולה וד' גדולה. זה מספר המצוות שיש בפרשה הזאת. והפרשה פותחת בכי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. לפני שניכנס לעומק הפרשה, נתחיל רק במנהג שנוהגים בני עדות אשכנז החל מראש חודש אלול ועד יום הושענא רבה. נוהגים לומר פעמיים ביום את המזמור לדוד השם אורי ואישי. בני עדות המזרח אומרים את המזמור הזה בכל יום בשחרית, יש כאלה שאומרים בערבית, כל אחד ואחד והמנהג שלו. והמזמור הזה פותח בלדוד השם אורי ואישי. אני לא הולך לעסוק כרגע במזמור הזה, מזמור עמוק מאוד. מי שרוצה יעיין קצת בחומשו, בסידורו של רבי שבתאי, על הכוונות של המזמור הזה, אולי עוד נעסוק בזה. המזמור הזה הוא מהיחידים שנקרא בשם לדוד השם, לא מזמור לדוד, לא למנצח מזמור לדוד, אלא ישירות לדוד. אמנם יש למעלה מ10 מזמורים כאלה, אבל הוא אחד מהם, לדוד השם אורי ואישי. וחז"ל הקדושים דורשים את המזמור הזה על הימים הנוראים. לדוד השם אורי זה ראש השנה, וישעי זה יום הכיפורים. כי יצפנני בסוכו, זה חג הסוכות. והפסוק האחרון, לולא האמנתי לראות בשלוב השם בארץ חיים, לולא אותיות אלול. כך שכל המזמור הזה סובב סביב הימים הנוראים. לדוד השם אורי ואישי, דוד המלך מדבר במזמור הזה על עניין התשובה. איפה זה מופיע? ידוע לכולם שעצמותו של דוד המלך מסמל את עניין התשובה. חז"ל הקדושים בגמרא במועד קטן בדף ט"ז עמוד ב', גמרא במסכת עבודה זרה, דורשים חז"ל על הפסוק שמופיע בשמואל ב' בפרק כ"ג: נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוקם על. אומרים חז"ל, מה זה נאום הגבר הוקם על? אז יש בדרשת חז"ל הוקם על שתיקן 100 ברכות, על בגימטריה 100, עין ולמד, עין 70, למד 30, ביחד זה התקנה של 100 ברכות שתיקן דוד המלך, כי בימיו מתו 100 אנשים בכל יום, והוא תיקן את זה כדי לעצור את המגפה. אבל חז"ל הקדושים בגמרא, בשתי המקומות שמנינו, במועד קטן ובמסכת עבודה זרה, דורשים את זה חז"ל, נאום הגבר הוקם על שהקים דוד המלך עולה של תשובה. דוד המלך נחשב מקים עולה של תשובה. בגמרא בעבודה זרה אומרת הגמרא, לא היה דוד ראוי לאותו מעשה, אלא אם חטא יחיד אומרים לו כלך אצל דוד, שמחל לו הקדוש ברוך הוא על אותו עוון, אף אתה חזור בתשובה. אם דוד המלך חטא והקדוש ברוך הוא קיבל אותו בתשובה, אז גם אתה יכול לחזור בתשובה שלמה. בא הספר בינה לעיתים ושואל שאלה, איך דוד המלך אומר על עצמו נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוקם על? הוא אומר את זה על עצמו.
אומר הספר בינה לעתים, עד הרבה, דוד המלך לא משתבח בעצמו, דוד המלך מכנה את עצמו ואנוכי תולעת, אבל דוד המלך אומר, רבותיי, אדם שחטא, אל תפחד לחזור בתשובה, בוא ותראה, אני חטאתי ותראה לאיזה מעמד הגעתי, שלא תאמר, אדם שחטא, איבד, גמרנו, איבד את התקווה, מי יסתכל עליו, יש לו שרח קופה של שרצים מאחריו, אמר, מה פתאום, תקבל את התשובה, תדע לך שהקדוש ברוך הוא מקבל, כי מנחה פשוטה לקבל שווים, הקדוש ברוך הוא מקבל את כל החוזרים בתשובה, וכדי לא להטיל מורך, כדי לא להטיל פחד בקרב אדם שחטא, כשיוכל לחזור בתשובה שלמה, אומר דוד המלך, נאום הגבר הוא קם על, הנה תסתכל עליי, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, אין מקום, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, ורצה דוד ללמד את כלל ישראל, מעלה שהייתה בו, כדי להלהיב לבבות החוטאים שהשתדלו להשיג מעלה זו, כאומרם, חטא יחיד, אומרים לו כלך אצל דוד. עד כאן הספר בינה לעתים, להסביר מה פירוש הדבר, נאום הגבר הוא קם על. לפני שניכנס לנושא שאנחנו רוצים להרחיב בו, רק נפתח בדרשה שידועה של האור החיים הקדוש, של בעל הכלי יקר, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. שואל אור החיים הקדוש, שואל כלי יקר, אם אתה יוצא למלחמה, כולם יודעים שמלחמה לא עושים עם האוהבים שלך. מלחמה עושים עם האויבים שלך. אז למה אתה צריך להגיד, כי תצא למלחמה על אויביך? אם תצא למלחמה, אתה יודע שזה אויב. אתה לא צריך לומר, כי תצא למלחמה על אויביך, אתה יודע מה מדובר. וחוץ מזה, שואל הכלי יקר, כתוב אויביך ברבים, ואחר כך אומר, הוא נתנו. אתה צריך לומר, הוא נתנה מה שמלוקיך בידיך. שואל הכלי יקר, מה זה כי תצא למלחמה? היה לומר, כי תלך למלחמה או תלחם במלחמה. מה החזל, מה התורה אומרת כי תצא למלחמה? כותב האור החיים הקדוש, כך כותב הכלי יקר, שברגע שהאדם נולד, כי תצא, ברגע שהאדם נוצא לאוויר העולם, יוצא מרחם אמו, הוא כבר נמצא במצב של מלחמה. לפתח חטאת רובץ, היסערה ממתין לו בפתח, וברגע שהוא נולד רק, כבר היא מתחילה המלחמה, והוא כבר צריך תגבורת, הוא צריך סייעתא דשמיא כדי להתגבר, כמו שחז"ל אומרים, אלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו, אינו יכול לו, הוא צריך עזר שמיים כדי להתגבר על היצר הרע, כדי להתגבר על השטן, ולכן הוא אומר כי תצא למלחמה ולא למלחמה, הכוונה למלחמה הידועה כנגד היצר הרע, שחז"ל הקדושים אומרים שהוא האויב מספר אחד שיש לאדם, כמו שכותב בעל חובת הלבבות בשער ייחוד המעשה, אמרו על חסיד אחד שפגש אנשים ששבו ממלחמת אויבים ושללו שלל אחר מלחמה חזקה, אמרו לה, אמר להם, שבתם מן המלחמה הקטנה שוללים שלל, התעדדו למלחמה הגדולה. אמרו לו, מה המלחמה הגדולה? אמר להם, מלחמת היצר וחייליו. המלחמה של היצר וחייליו, זו המלחמה הגדולה. חשבתם שגמרתם המלחמה, חזרתם עם עטורי ניצחון, עם שלל, זאת המלחמה הקטנה, מצפה המלחמה יותר גדולה, וזו מלחמת היצר וחייליו. אומר אור החיים הקדוש, תדע לך שהמלחמה הזאת היא לא מלחמה שמתנהלת עם אויב, שכאשר אתה מנצח אותו, הוא רואה שהוא מנסה לתקוף אותך ולא עולה בידו, אז הוא מתייאש ועוזב. היצר הרע לא מניח, הוא בא פעם ואחר פעם ולא מניח, ושלא תחשוב שאם ניצחת אותו פעם אחת, אז גמרנו, הוא יותר לא יחזור. חז"ל הקדושים אומרים שהיצר הרע דומה לזבוב, וזבוב כידוע לכולם, ניסית לתת לו מכה בצד הזה, הוא בא מהצד השני ותוקף שום דבר, אין לו שום בעיה. ולכן הוא אומר, אתה צריך סייעתא דשמיא מיוחדת כדי להתגבר על היצר הרע. ממשיך האור החיים הקדוש ואומר, זה מה שנאמר כאן, והסירה את שמלת שביה מעליה, פירוש שקנתה משביתה במקום טמא, וזה הכוונה למירוק החטאים ודרכי התשובה והכנת הדעת. וישבה בביתך, למה הכוונה וישבה בביתך? הכוונה שתשב בבית המדרש, זה הבית שלך. ישנם אנשים שהבית שלהם זה בית המדרש, זה הבית. איפה שהם הולכים לישון זה הבית מלון שלהם, שם הם באים. אני מכיר הרבה אנשים שיוצאים ב-4 בבוקר מהבית וחוזרים ב-10 בלילה הביתה. מתי הם נמצאים בבית? רק רבע, מה שנקרא, רבע מתוך 24 שעות הם נמצאים בבית. הם כל היום, ברוך השם, יושבים בבית המדרש, וזה המקום שלהם. וישבה בביתך, הכוונה לבית המדרש, ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. אביה זה הקדוש ברוך הוא, ואמה זה כנסת ישראל, דהיינו בן אדם בעבירות שבן אדם למקום,
ובין אדם לחברו. אלה הדברים שאומר לנו רחיים הקדוש בפרשה, מקור הדברים, לקוחים מהזוהר הקדוש, לקוחים מהארי. הספסמת בפרשת השבוע מביא לזה פסוק נוסף, שתומך את זה שהכוונה לחודש אלול, אמנם הרחיים הקדוש אומר, ישבה ביתך ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, כותב הרחיים הקדוש, ירח ימים זה חודש אלול, כך כותב הרחיים הקדוש. אבל הספסמת אומר, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך להצילך, ולתת אויביך לפניך, ראשי תיבות אלו, להצילך ולתת אויביך לפניך, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, הוא נמצא איתך, יהיה לך סייעתא דשמיא, להצילך ולתת אויביך. מי זה האויב שלך? זה היצר הרע. והיה מחניך קדוש, זה הכוונה לראש חודש אלול, כך מביא הספסמת פרשת כי צאתא שנת תרמ. דהיינו, אדם שיוצא למלחמה, יזכה לסייעתא דשמיא עצומה, זה מה שהתורה כותבת לנו פרשת השבוע. מובא דבר נוסף בספר בעל האפלואה, בספרו בפנים פנים יפות פרשת החמות, מביא את הדרשה של הגמרא במסכת ראש השנה, דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב. אז הגמרא שם דורשת את זה על עשרת ימי תשובה. אומר הספר פונים יופויס, דרשו השם בהימצאו זה עשרת ימי תשובה, קראו ביותו קרוב, למה הכוונה? קראו ביותו קרוב זה חודש אלול, יש קרבת אלוקים מיוחדת בימים האלה, הקדוש ברוך הוא קרוב אלינו, ולכן כותב הארי הקדוש שבראש חודש אלול שערי רחמים נפתחים והוא זמן בזדין לפני הראש השונה, וזה הכוונה ביויסוי קורב. ידועים דברי בעל התניא בליקוט תוירו פרשה שראה, כותב בעל התניא, הוא שואל שאלה, למה לא הולכים עם בגדי שבת בחודש אלול? חודש הרחמים והסליחות, היינו צריכים ללכת כל החודש הזה עם בגדי שבת. אז הוא כותב שם דבר מעניין מאוד, הוא אומר שחודש אלול יש לו מעלה גדולה מאוד. מה המעלה? מביא בעל התניא משל למלך שקודם בואו לעיר, יוצאים אנשי העיר לקראתו ומקבלים את פניו בשדה, ואז רשאים כל מי שרוצה לצאת להקביל את פניו, והוא מקבל את כולם בסבר פנים יפות, הוא מראה לכולם פנים שוחקות, ובלכתו העירה הם הולכים אחריו. אחר כך בבואו אליך למלך אין נכנסים כי אם ברשות, ואף גם זאת רק המובחרים בעם, לא כל אחד יכול להיכנס לארמון, רק אנשים המובחרים בעם ויחידי סגולה. כן המשל הוא גם בחודש אלול, בחודש אלול השם יסבורך כביכול המלך נמצא בשדה, ובחודש תשרי הוא כבר נמצא בהיכל, הוא כבר נכנס לארמון. אומר הספר בעל התניא בליקוטי תוירו, לכן לא מלבישים בגדי שבת וחג בחודש אלול. למה? אם המלך נמצא בשדה ויוצאים להגביל אותו בשדה, בשדה לא הולכים עם בגדים של שבת, כשנכנסים לארמון הולכים בגדי שבת, לכן אומר חודש אלול זה בחינה של המלך בשדה, לכן לא מלבישים בגדי שבת. עד כאן הדברים שיש לנו בפתיחת הפרשה, כי תצא למלחמה על אויביך, פתיחת חודש אלול, השבת השנייה של חודש אלול. ודאי שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כי תצא, אם נצא למלחמה תקבל עזר שמיים, כמו שכותב רבנו יונה, ויעזור השם לשווים כאשר אין יד טבעה משגת, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עזרו אינו יכול לו, הקדוש ברוך הוא אבל מבטיח עזר שמיים למי שירצה לצאת למלחמה, מבטיח לקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא עצומה. אנחנו היום רוצים לעסוק בעבודת התשובה בעזרת השם, ללמוד יסוד נפלא, ומה שלא נספיק השבוע ברצות השם יתברך אולי נמשיך בשבוע הבא באותו קו, אבל קודם כל בוא נבסס את הדברים. את הרעיון לקחתי משני ספרים, האחד נקרא בשם דעת חיים והשני נקרא בשם פרדס שדאי, שניהם מבססים את הרעיון שלהם על דברים של הגאון רבי חיים שמולביץ זכר צדיק לברכה. הם לקחו רעיון שלו ופיתחו אותו בצורה נפלאה, שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו. אנחנו רוצים בעזרת השם לבאר את הדברים עד כמה שידנו משגת. המשנה באבות בפרק ב' מונה רבן יוחנן בן זכאי שמות של חמישה מהתלמידים המובחרים שלו. חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי. הוא היה מונה שבחם. קודם כל הוא אומר את השמות שלהם, ואחרי זה הוא מונה את השבח שלהם. נקרא את המשנה של השבח. רבי אלעזר בן אורקנוס, בור סוד שאינו מאבד טיפה. רבי יהושע בן חנניה, אשרי הולדתו. רבי יוסי הכהן, חסיד. רבי שמעון בן נתנאל, ירחת. רבי אלעזר בן ערך כמעיין המתגבר. אמר להם, צאו וראו איזוהי דרך ישרה
שידבק באדם. דרך אגב, זה פרקי אבות של השבת הקרובה אצל בני עדות אשכנז, השבת פרק ב' באבות. אמר להם, צאו ראו איזה דרך ישרה שידבק באדם. רבי אליעזר אומר, עין טובה. רבי יהושע אומר, חבר טוב. רבי יוסי הכהן אומר, שכן טוב. אני מדלג על רבי שמעון ואומר לרבי אלעזר בן ערך, אומר לב טוב. ארבעה לקחו את המילה טוב וצירפו כל אחד את העניין שלו. אחד אומר לב, אחד אומר שכן, אחד אומר חבר, אחד אומר עין. כשמגיעים אל רבי שמעון בן נתנאל, שהוא רבי שמעון בן נתנאל ירא חטא, הוא אומר, הרואה את הנולד. זה מה שהוא אומר. הדרך הכי טובה, הרואה את הנולד. בעצם, הוא כאן מסביר את עצמו. מה זאת אומרת הוא מסביר את עצמו? כי רבי שמעון בן נתנאל מעיד עליו רבן יוחנן בן זכאי שהוא היה ירחת. כל אחד שהוא תנא הוא ירחת, אבל כנראה שהיה בו מיוחדות שלא היה אצל אחרים. מה אחרת? מה הוא משבח אותו שירחת? מה אתה חושב לרגע אחד שרבי אלעזר בן ערך לא ירחת? אתה חושב לרגע אחד שרבי יוסי הכהן לא ירחת? אבל היה בו משהו מיוחד. הוא בא לציין מה המיוחדות שיש בו. אומר רבי שמעון בן נתנאל, אתה רוצה לדעת איך אני הגעתי לפסגות? אני אגיד לך מה הדרך להגיע לפסגות. הדרך להגיע לפסגה היא אחת, תראה את הנולד. הסבא מקלם קורא לזה חוכמת הציור. תצייר לעצמך מול העיניים. אדם שמצייר לעצמו כול העיניים, כמו שכותב הרמו בשולחן אורך, שיביתי השם לנגדי תומין, כל הזמן הקדוש ברוך הוא נמצא אצלך מול העיניים, או שהוא מצייר לעצמו גן עדן וגהנום, ומצייר לעצמו את השכר והעונש, אדם כזה לא חוטא. אומר הסבא מקלם, ההבדל בין צדיק ורשע הוא חוכמת הציור. הרשע חי את העכשיו, לא רואה מה יהיה אחר כך. מבחינתו, מה שנמצא מול העיניים נמצא. איך אמר עשיו? נאכל ונשתה, למה? מחר נמות. למה אודי? כי חיים רק פעם אחת. הם חיים רק את העכשיו, לא, אין להם את העניין של ההמשך. אומתו הצדיק, הוא חי את האחר כך. הוא חושב, מה, אני אעבור עבירה, אתה יודע מה משלמים על זה, אני אמרוד בקדוש ברוך הוא, אני חס וחלילה יאבד את עולם הבא. אז הוא חי כל הזמן בלראות את הנולד, הוא חי את התוצאה שתהיה בעתיד. זה הכוח של הרואה את הנולד, וזה נתן לרבי שמעון בן נתנאל את הכוח להיות ירא חטא. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי המשנה. אמר להם, צאו ראו איזוהי דרך רעה שירחק ממנה האדם, שיתרחק ממנה האדם. כל אחד אמר את ההפך שמה שהוא אמר בטוב. זה שאמר חבר טוב, אמר עכשיו חבר רע. זה שאמר שכן טוב, אומר עכשיו שכן רע. זה שאומר לב טוב, אומר עכשיו לב רע. זה שאומר עין טובה, אמר עכשיו עין רע. זה ההבדל. רבי שמעון בן נתנאל שאמר, הרואה את הנולד, מה אתה צריך? אתה צריך עכשיו את הצד השני, את הנגטיב של הרואה את הנולד. מה הצד השני? היית מצפה לך שהוא יגיד, מי שלא רואה את הנולד. מה הוא אומר? אומר רבי שמעון בן נתנאל, הלווה ואינו משלם. הלווה ואינו משלם. אחד הלווה מן האדם כלווה מן המקום ברוך הוא, שנאמר, לווה רשע ולא ישלם. וכל אחד שואל את עצמו, מה הוא רוצה להגיד כאן? אדם שהוא רואה את הנולד, הצד הנגדי שלו, זה הלווה ואינו משלם. הפשט הפשוט, אם ניקח את הדברים כפשוטם, הפשוט הוא שהוא אומר לך, תשמע, אם אתה הולך לנהל את החיים שלך בסגנון של הלוואות, אתה הולך ללוות מזה כסף, מזה כסף, וככה אתה הולך לבנות את החיים שלך, תדע לך כלל, דבר ראשון, תשלם בזמן. תחזיר הלוואה בזמן. למה? כי אם לא תחזיר בזמן, לא תקבל הלוואות חדשות. אם אתה רוצה לרכוש את אמון הציבור, אדם צריך 100,000 שקל, הוא לא רוצה לקחת בבנק עם ריבית, חוץ מזה שהבנק גם לא מאמין לו, אין לו ערבויות, הוא לא נותן לו. אתה בא בבית הכנסת, אתה לוקח מ-20 איש 5,000 שקל, יש לך ברוך השם, יש לך 100,000 שקל, נפלא ביותר. לקחת, תחזיק חשבון, לצא להחזיר לו ראש חודש, תתבע בחודש, תמיד תסגור חשבון, כמה שאתה יכול להחזיר בחודש תסגור, אבל תשאר תמיד, תמיד תחזיר יום לפני הזמן. מה פעם יהודי כזה שכל החיים שלו ככה גלגל, לקח מזה, לקח מזה, כל החיים שלו ככה, והגיע לסיום חייו, הגיע לשנות ה-90 וכמה, הוא הולך לסיים, אבל הוא נשאר חייו איזה 400,000 שקל. אבל הוא תמיד ציבב את זה בתור בית הכנסת, אז הוא אסף את כולם, רבותיי, אני אתן לכם איך אני לוקח אחד מהשני, לזה אני לוקח מראש חודש, נותן להוא בראש חודש, וכך אני עושה את הסיבוב, תמשיכו הלאה לנהל עד שאני חוזר. תמשיכו את הסיבוב. אומר רבי שמעון בן נתנאל, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. הרואה את הנולד הוא לא יווה אדם שלווה ולא משלם. אם הוא היה משלם, אז סימן שהוא רואה את הנולד, כך הוא יקבל את ההלוואה הבאה. רבותיי, כשאתה מסתכל על זה, אתה מיד שואל את עצמך שאלה. רבי שמעון בן נתנאל מדבר כאן על מעלות רוחניות.
הוא בא לתת לך עצות איך לנהל את הגמחים? ודאי שרבי שמעון בן נתנאל לא בא לתת לך עצות איך מנהלים גמחים. הוא אומר לך, רואי אסנוי לה, תשמע, תתבונן, מה מחכה לך בגיהנום, מה בגן עדן, הבנתי. אלוהי בבין ומשלם, זה לא חלק שקשור לעניין של מידש טויבוי, זה דבר שקשור דבר ראשון, לעזרה, איך אתה מגלגל חובות? בסדר גמור, אז זה קשור לפרקי אבות. זה מה שנקרא, קל ראשון בענייני הגמחים. ודאי שמונח כאן איזשהו עומק, אתה רואה שהוא ממשיך. מה הוא אומר? אחד, הלווה מן האדם, כלווה מן המקום ברוך הוא. הוא בא ומחבר אותך ללווה מן האדם, כלווה מן המקום. מה הקשר? אז יש כאלה שאומרים, שתדע לך, האדם הזה נגזר עליו שיהיה לו בשנה זו 100,000 שקל. אם לקחת ממנו הלוואה של 10,000 שקל, יפה, אז עכשיו הוא קיבל בשנה הזאת רק 90,000 שקל. אם אתה לא מחזיר לו את ההלוואה, לקחת ממנו. אם אתה לוקח ממנו, מה הקדוש ברוך הוא עכשיו צריך לעשות? להחזיר לו אותו בן אדם שהוא קבע שיהיה לו 100,000 שקל. אחד הלוי במין האודום כלוי במין המוקוים. אתה מטריח את הקדוש ברוך הוא עכשיו מה? לתת הבן, הוא יקבל את שלו, אין לו מה לדאוג. הוא את שלו, אבל אתה מטריח אותו. כי אם אתה לוי במין האודום, אם אתה לווה מן האדם ולא מחזיר לו, אז מה אתה עושה? הקדוש ברוך הוא יחזיר לו. אז אתה עכשיו אתה לווה מהקדוש ברוך הוא. אתה מטריח את הקדוש ברוך הוא במעשה הזה. טוב, אלה הדברים שמופיעים בפשוטם של דברים. אנחנו ננסה בעזרת השם ללכת הלאה וללמוד את הדברים קצת יותר לעומק. בספר פרדס שדאי הוא שואל שאלה מאוד יפה. לווה רשע ולא ישלם, זה לא בענף המידות הטובות. לווה רשע ולא ישלם הוא ענף בהלכות גניבה וגזלה. אחד שלוקח הלוואה ולא מחזיר אותה הוא גזלן. נו, אז למה אתה צריך להביא את זה פרקי אבות? פרקי אבות זה הנהגה של מידות טובות. אם אתה אומר לי לווה ולא משלם, זה הצד השני של מידה רעה, המסכת הזאת היא מידות רעות. עין טובה, רוח נמוכה, נפש פלה, תוירו, אבוי דוג, מילוס חסודים, הכל מדברים איתנו על מידות טובות, לכן הוא נקרא פרקי אבות. זה ההנהגות של האבות הקדושים, חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. לומר לנו שאת כל המידות שיש לנו וכל המידות שאנחנו מקיימים, אנחנו לא מתקיימים עצמך שאומות העולם או מישהו ימציא איזה הנהגה טובה. כל מה שיש לנו זה מעשה אבות. מוישה קיבל תוירו מסיני, ושם גם קיבלנו את ההנהגות הטובות שיש לנו. אם ככה, נשאלת השאלה, מה אומר לנו רבי שמעון בן נתנאל? הדבר הרע שיתרחק מנו אדם, זה לא יבוא ראשו ולא ישלם. לווה רשע ולא ישלם, זה ענף מענפי הגזלה. זה לא שייך למשניות באבות. זו השאלה ששואל הספר פרדס שדאי, ועוד מפרשים ששואלים את השאלה הזאת. כדי להסביר את הדברים, ניכנס לדברים שמופיעים בתוספתא מסכת ברכות פרק ד' הלכה ט"ז, מופיע גם במחילתא בפרשת בשלח. הסיפור הוא אותו סיפור, השמות של האנשים קצת שונים, אבל הסיפור הוא אותו סיפור. מעשה שישבו ארבעה תנאים, אם ישבו אצל רבי טרפון או ישבו אצל רבי יהושע, זה מחלוקת בין התוספתא לבין המחילתא. במחילתא כתוב שישבו אצל רבי טרפון, ואילו בתוספתא כתוב שישבו אצל רבי יהושע. מי היו ארבעת התנאים? במחילתא לא כתוב, בתוספתא כתוב. הם היו רבי אלעזר בן מתיה, רבי חנניה בן חכינאי, רבי שמעון בן עזאי ושמעון התימני. אלה ארבעה שישבו, כך מופיע בתוספתא מסכת ברכות פרק ד' הלכה ט"ז. ההלכה שנידונה שם, הסוגיה שנידונה שם, נשאלה השאלה, מפני מה זכה יהודה למלכות? יהודה מלך, לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מבין רגליו. מפני מה זכה יהודה למלכות? כתוב בחז"ל, שלושה כתרים הם, כתר מלכות, נטל שבט יהודה. אז זה שלו, מה הוא זכה? נו, השאלה הזאת נזרקה לחלל האוויר על ידי רבי טרפון, כך כתוב במחילתא, והוא פנה לתלמידים שלו ושאל, נו, תגידו פשט. הראשון אמר, מפני שהציל את אחיו מן המיטה, הוא הציל את יוסף מהמוות. איפה הוא הציל את יוסף מן המוות? שנאמר, ויאמר יהודה אל אחיו, מבצע, כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לכו ונמכרנו לישמעאלים. זה העצה שנתן יהודה. אמר לו רבי טרפון, דיה להצלה שתכפר על המכירה. דיה להצלה שתכפר על המכירה, הוא הרי הציע, בוא נמכור אותו. זה שהוא הציל אותו, זה מספיק, זה לכפר, זה על המחירה. מה אתה מציע לכו למכרנו? איך אמרו לו האחים? אם היית אומר לנו להחזיר אותו, היינו מחזירים אותו. אתה אמרת לנו למכור אותו. אז זה דלי לזה, לכפר על זה. טוב.
אמר השני, אולי לא זאת הסיבה. מה הסיבה? אולי הסיבה היא בגלל שהוא אמר, צדקה ממני, בשעה שהביאה, תמר הביאה את החותמת והפתילים, אמר יהודה, צדקה ממני, אז אולי בגלל הוא זכה. אמר לו, מה, זה סיבה שהוא יהיה מלך? כיוון שהוא אמר, צדקה ממני. דיה להודעה שתכפר על המעשה עצמו. ההודעה, זה שהוא הודע והתבייש בפני כולם, זה בא לכפר על מה שהוא עשה. אז הוא צריך לקבל עוד צלש על זה שהוא הלך לתמר? מה פתאום? טוב, אמר השלישי, אולי הסיבה היא משהו אחר. אמר, בגלל שיעקב, בגלל שיהודה, אמר ליוסף שהוא מוכן לשבת תחת הנער. כמו שנאמר, ישב נא עבדך תחת הנער. היות והוא אמר ליוסף, אני ישב תחתיו, כמו שהוא אמר לאבא שלו, בשעה שהוא לקח את בנימין איתו, מה הוא אמר לו? אנוכי ערבנו, מידי תבקשנו. אם לא אביא אותי אליך, והסקתיו לפניך, וחטאתי לך כל הימים. אז הוא בא ליוסף, אומר, קח אותי. והיגש אליו יהודה, ויאמר בי אדוני, וכולי, קח אותי, אני אשב במקומו. אז זה שהוא לקח ערבות, זה סיבה. אומר לו, מה? אדם שיערב לא יערב? לא הבנתי. מה? בגלל שהוא אמר, אני יערב, הוא קיים את הערבות שלו? מצינו בכל מקום שהערב משלם. על זה מגיע לו צלה שהוא משלם את הערבות. בדור שלנו, אדם שערב משלם זה אטרקציה. אבל בדור ההוא, אחד שלוקח ערבות משלם. מה זאת אומרת? לא משלם? איך שמעתי פעם ממישהו שאמר בבדיחות, שם בשמחת חתן וקלה, הוא אמר שיש לו ראיה שהמנהג יותר חזק מהדין. למה? אומר, כי הדין הוא שאחד שלוקח הלוואה צריך לשלם, והמנהג הוא שלא משלמים. הוא רואה שהמנהג יותר חזק מהדין. אין דבר כזה, חתמת ערבות, תעמוד מאחורה. זה מגיע לך צלש, תהיה מלך, בגלל מה? בגלל שלקחת את עצמך? לא מצאנו דבר כזה. טוב, אמרו לו לרבי טרפון, אני רואה שאת הכל אתה דוחה, תגיד מה הסיבה. אמר להם, מפני שקידש שמי על המים. למה? הגיעו לים סוף, כולם עמדו על הים. מי הראשון שקפץ למים? נחשון בן עמינדב. כך אומרים חז"ל, מפני מה זכה למלכות? מפני שקידש שמו של הקדוש ברוך הוא. כשעלו שבטים ועמדו על הים וקפץ שבטו של יהודה, זה מה שנאמר, הייתה יהודה לקודשו, הוא קפץ ובזכות זה הוא נהיה מלך. טוב, עד כאן הדברים באופן נפלא. אני רוצה לשאול שאלה אחת, ואולי הציבור ככה יתעורר בעזרת השם להבין מה מונח כאן מאחורי הסוד הזה. האחים ישבו ודנו האם יוסף חייב מיתה או לא. הנה בעל החלומות על זה. על הזה בא, בוא נהרוג אותו. על מה הם רוצים להרוג אותו? על מה הם רוצים להרוג אותו? כתוב בחז"ל שני דברים. או דין רודף, אחד, ושתיים, מורד במלכות. למה? כי האחים מינו את יהודה למלך עליהם, והוא בא ואומר, אתם תשתחוו לי, אלומתכם השתחווה לאלומתי, השמש וערב הכוכבים משתחווים לי. מה הם אמרו לו? המלוך תמלוך עלינו? אם השול תמשול בנו? אנחנו, יש לנו מלך, יהודה הוא המלך שלנו, אבל אתה לא יכול לקחת את המלוכה. אז יש לו דין של מורד במלכות. נפלא. באותו רגע שהאחים ישבו ודנו אותו, דנו 10 אחים ישבו ודנו אותו. כל האחים, חוץ מיוסף ובנימין. יוסף היה בבור, בנימין היה אצל אבא שלו. גם ראובן היה בדיון הזה אם למכור אותו. אחרי שהם דנו אותו, ראובן הלך לאבא שלו. במחירה עצמה, ראובן לא היה. בדיון הוא כן היה. יפה מאוד. באותו רגע שדנים אותו, הסכימו כל האחים פה אחד שדינו מוות. כל האחים. הראיה, מה כתוב אחרי זה? וישבו לאכול לחם. וישבו לאכול לחם. למה הם ישבו לאכול לחם? כותב רבן עובדיה ספורנו, אתה יודע למה ישבו לאכול לחם? כדי להראות שמה? שהם שלמים ממה שהם עשו. אומר רבן עובדיה ספורנו, וישבו לאכול לחם שלא היה זה בעיניהם תקלה או מכשול. שימנעם מלקבוע סעודתם. היו בחליטו, זאת ההחלטה שלנו, זה בסדין. עד כדי כך שהספר אוזניים לתורה כותב, כדין סנדרין, שבשעה שהם דנים הם צמים, אחרי שהם דנו אותו, הם הלכו לאכול, אז כולם אכלו. על מה הם דנו אותו, לא כתוב, הם פסקו מדין רודף, או פסקו אותו מדין, או מדין מורד במלכות. דנו אותו, נפלא ביותר. אחרי שדנו אותו, בא יהודה, ואומר דבר חדש, ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע? כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידינו אל תיבו, כי אחינו בשרנו וישמעו אחיו. יהודה פתאום חוזר בו מהפסק. יהודה, שפסק שהוא חייב מיתה ביחד עם שאר האחים, פתאום הוא חוזר בו.
אומר, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו? כך הוא אומר, מה נעשה? נמכור אותו לישמעאלים. רבותיי, למה לא אמרת את זה קודם? למה כשהתנהל הדיון להרוג אותו, היית ביחד איתם? מה היא שנתנה פתאום? מה פתאום עכשיו הוא אומר, לא, לא, לא. מה בצע כי נהרוג את אחינו, בוא נמכור אותו. אני לא מבין. אם הוא חייב מיטה, אז מה זה יעזור שתמכור אותו? ראית פעם מחלל שבת? מחלל שבת שחייב מיטה, אומר לו, לא, בוא, נעשה פדה, נמכור אותו למצרים. לא הבנתי, מה זה? אם הוא חייב מיטה, חייב מיטה. מה זה העניין הזה שפתאום יעקב אינו חוזר, שיהודה חוזר בו? זו השאלה ששואל רבי חיים שמואלביץ בספר שלו. אומר רבי חיים שמואלביץ דבר נורא. אין ספק שיהודה הסכים עם האחים שדינו של יוסף מוות. זה הדין שלו. או מורד במלכות, או מה שנקרא רודב. כל מה שתגידו, דנו אותו, הכל בסדר גמור. הסכימו. הראיה שאכלו לחם, הראיה שאחרי זה השלימו עם זה, כולם ביחד. מה קרה שינוי אצל יהודה? אצל יהודה חל שינוי אחד. יהודה שמע שהשבטים מדברים שאנחנו במקום להרוג אותו ולהתייצב מול יעקב אבינו ולומר אני ערכנו הרגנו אותו, הם אמרו נהרוג אותו אבל כיסינו את דמו, לא נגלה לאף אחד שהרגנו אותו. נבוא ליעקב אבינו עם הכותונת ויגידו זאת מצאנו, הקרן הכותונת בן חיים. לא נבוא ליעקב אבינו ויגידו דנו אותו כדין רודף, דנו אותו כדין מורד במלכות. לא, נבוא אליו ונעלים את הרציחה. מה כתוב? אומר להם יהודה, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. אומר רש"י, וכיסינו את דמו, נעלים את מיטתו. אומר יהודה דבר נפלא, אני רק רוצה להסביר את הדברים שלו. אילו יוסף היה הורג מישהו, חס וחלילה לא יקום ולא יהיה, אם הוא היה הורג מישהו, אני לא אומר לכם מחלל שבת, כי עדיין לא נסתבו על השבת, אבל אם הוא היה הורג מישהו, והאחים מטרים בו, אסור לך להרוג, אסור. היו מטרים בו, ואומר אני יודע, ואף על פי כן, מה היה דינו? היה חייב מיטה, והאחים היו דנים אותו ומוצאים אותו להורג. היה להם בעיה להתייצב מול יעקב אבינו ולומר ליעקב אבינו, הרגנו אותו כי הוא הרג מישהו? לא. לא, יכלת להתייצב מול יעקב אבינו, אומר, אבא, מה אני יכול לעשות? הוא הלך, מישהו הכעיס אותו, הוא הרע לקח חרב והרג אותו. אנחנו בא ועשינו את מה שמצווה בלשמלי נוח, שבע מצוות בני נוח, הדינו שמי שעשה אחד לעבירות האלה חייב מיטה, וזה מה שעשינו, נפלא ביותר. והם לא עשו את זה. אם היו באים לאבא ואומרים לו, אבא, הוא חילל שבת. חילול שבת לא חייב מיטה, כי עדיין בנוח אין לו דין של שמירת שבת. אבל אני אומר סתם, אדם שבא ודן מישהו למיטה בסקילה על חילול שבת, יש לו בעיה אחר כך להתייצב בפני האבא של אותו אדם שנהרג, או בפני הבן של זה שנהרג? מה פתאום? הוא מתייצב מולו. עשיתי את מה שהקדוש ברוך הוא אמר, עשיתי טובה לאבא שלך. עשיתי טובה שהוא קיבל את העונש כאן בעולם הזה. בחז"ל כתוב שהמשפחה של הנרצח, של הנהרג, באים לדיינים ואומרים, יפה דנתם, דנתם כמו שצריך. למה? להראות שאין להם שום כעס עליהם. הכל בסדר גמור. מה פתאום יהודה פתאום משנה? הוא אומר, מה בצע? כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. אומר רבי חיים שמואלביץ, אמר להם יוסף דבר נפלא. רבותיי, אם אדם הורג מישהו והוא שלם ממה שהוא עושה, הוא לא מתחבא מאחורה. הוא בא מתייצב מול יעקב אבינו ואומר, כן, ישבנו ודנו אותו, ואני יכול להסתכל לך בעיניים, עשיתי מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. אם אתם מוציאים משפט ואתם אומרים וכיסינו את דמו, אנחנו הולכים להסתיר את זה שהרגנו אותו, סימן שמה? סימן שאתם לא שלמים עם המעשה הזה. אם אתם לא שלמים עם המעשה הזה, אסור להרוג אותו. אסור להרוג אותו. אם הייתם כולכם מאוחדים מסביב לפסק שפסקנו, שדינו רודף, או שדינו מורד במלכות, מה שתחליטו. אם ההחלטה שלכם החלטה אמיתית, אתם מתייצבים מאחורה, הכל בסדר גמור. ברגע שאני שומע שהטענה שלכם וכיסינו את דמו, סימן שמה? סימן שאתם לא שלמים עם הפסק. אם אתם לא שלמים עם הפסק, אני לא רוצה לדון ככה. לא דן ככה. אלה הדברים שאומר רב חיים שמואלביץ. איך הוא נותן לזה כותרת? הכותרת שהוא נותן לזה אחריות. זה הכותרת. תעמוד, תעשה פעולה, תעמוד מאחורה ותגיד, כן, אני לוקח אחריות על מה שעשיתי. לוקח אחריות. אם אתם לא מסוגלים לעמוד בפני יעקב אבינו, אגיד, כן, עשינו, ואני לוקח אחריות על מה שעשיתי, אדם כזה אסור לו לעשות את המעשה. בוא נלך לשלב הבא. השני אומר, לפני שהודה במעשה תמר,
הודה? מה זה הודה במעשה תמר? אומרים חז"ל, הגיעה ידיעה שתמר הרה לזנונים. תמר חיכתה לשאלה שייבם אותה. נו, בינתיים שמעו שהיא התעברה. אם היא התעברה, ממה יכולה להיות? הרה לזנונים. הביאו אותה בפני בית דין. מי ישב בבית הדין הזה? מי ישב? אומרים חז"ל, יהודה, יעקב ויצחק. שלושה ישבו בבית דין כשמתייצבת שם תמר בפניהם. אומרים לה, את הרה לזנונים, את צריכה לקחת את שלה, מה קרה לך? תמר, איך אומרים, לקחה את, את הסימנים, לקחה את החותמת והפתילים, ואמרה ליהודה, הקרנה, למי החותמת והפתילים האלה? היא לא אמרה מי זה, אמרה בבקשה תכיר, למי החותמת והפתילים? זה מה שהיא אמרה. היא לא אמרה שום דבר, למי אלה? נפלא, הקרנה, למי החותמת והפתילים? והמתה האלה, אומרת תמר. בא יהודה ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני, כי על כן לא נתתיה לשאלה בני, עד כאן הדברים. אומר הדעת, אומר התנא השני, אתה יודע למה הוא זכה למלכות? כי הוא אמר צדקה ממני. מה היה עושה בן אדם אחר? הרי היא לא אומרת מי זה. היא לא אומרת ליהודה זה ממך. מה היא אומרת לו? הקרנה. ואם לא תכיר, אז מה? מוטה ופה לכבשן האש, ולא אלבין פני חברים ברבים. לא אני, לא אלבין אותו. אני אגיד בבקשה, למי החותמת? מה היה עושה בן אדם אחר? נמצא שם אבא שלו וסבא שלו. מה היה אומר? תשאיר את זה פה, אני אבדוק של מי החותמת. תשאירי פה, נקים ועדה בעזרת השם, נבדוק מה מתרחש מאחורי זה, תוך כמה שבועות נביא לך תשובה מי זה היה, בינתיים מסגור התיק, ושלום על ישראל, לא? אם כך עדיין לא מצאנו, ושלום על ישראל. מתייצב יהודה בפני אבא שלו, בפני סבא שלו, חברי הבית דין, ואומר, צדקה ממני, הוא מודיע, צדקה ממני. אומר רב חיים שמואלביץ, הוא לוקח אחריות על המעשה הזה. אחד שלוקח אחריות על המעשה הזה, מה התפקיד שלו? הוא יהיה מלך. זה התפקיד של מלך. לקח על עצמו את האחריות, אומר, צדקה ממני, לא ברח, לא אמר לא, כן, אמר זה ממני, לקח אחריות, זה תכונה של מלך. באה הדעה השלישית ואומרת לו, אתה יודע למה הוא נהיה מלך? בגלל שהוא לקח ערבות על בנימין. לקח ערבות על בנימין. מה אמר? אני יושב עבדך תחת הנער. עבד לאדוני. למה? כי אני לקחתי עליו ערבות. אמר אנוכי הערבנו, מידי תבקשנו. ככה אמר, אני לוקח עליו ערבות, כמו שאמר, אמר אנוכי הערבנו, מידי תבקשנו, אם לא אביא אותי אליך, והסתכתיב לפניך, וחטאתי לך כל הימים. שאל אותו, מה זאת אומרת? לקח ערבות. כל מקום שיש ערב משלם. רבותיי, יהודה יכל לצאת נקי, זך כבדולח, מהערבות הזאת. למה זך כבדולח? מסיבה פשוטה מאוד. רבותיי, כולנו יודעים מה קרה כשנמצא הגביע באמתחת בנימין. מה קרה? כשנמצא הגביע באמתחת בנימין, האחים תפסו את בנימין, ומה עשו לו? נתנו לו מכות. נתנו לו מכות על הגב. מי נתן לו מכות? נתנו לו כולם חוץ מיהודה. יהודה לא היכה אותו. כולם נתנו לו מכות על הגב חוץ מיהודה. נפלא. רבותיי, מה אמרו לו? גנב בן גנבת. זה מה שאמרו לו. גנב בן גנבת, אף אחד מכל העשרה שהיו שמה, אף אחד לא אח שלו מאמא. כולם אחים מאבא, לא מאמא. למה? כי מרחל יש רק שניים. מי נמצא? יוסף המלך ובנימין, זה מה שנמצא. האחים שיודעים שהוא הבן של רחל אמנו, ואין לו מי שיגן עליו, באים, מקים אותו בגב ואומרים לו, גנב בן גנבת, אמא שלך גנבה טרפים, ואתה גונב גביעים, נפלא ביותר. איך קוראים לזה? קוראים לזה מחלה תורשתית, זה בעיה בגנים. זה אמא שלך גנבת, ואתה גם גנב. זה דבר שהוא בא בגנים, נפלא ביותר. עיקו אותו, עשרה שבטים עיקו אותו על הגב. יש בספר כרם חמד, ספר כרם חמד, ספר יפה מאוד. הוא כותב בפרשת וזה סברוכו, כתוב, הוא לבנימין אמר, כתוב, הוא בן כתפיו שכן. אז אומרים חז"ל, למה בן כתפיו שכן? למה השכינה הייתה בן כתפיו? אחד הדעות שכתוב, כיוון שהשבטים עיקו אותו, בן כתפיו, עיקו אותו בן כתפיו, ואמרו לו, גנב בן גנבת, לכן הוא זכה שמה, שהשכינה תהיה בן כתפיו. אומרת הגמרא, במסכת יומא, אומרת הגמרא, שהיה כל הר הבית, וכל בית המקדש היה בחלקו של בנימין, כך אומרת הגמרא, אבל רצועה קטנה יוצאת מחלקו של יהודה, ונכנסת בחלקו של בנימין, והיה בנימין מסתופף עליה לבולה, שנאמר חופף עליו כל היום, ובן כתפיו שכן. שואל הספר כרם חמד, אני לא מבין, מכל השבטים רק יהודה זכה? מכל השבטים אף אחד לא זכה, רק יהודה זכה? וחוץ מזה אומר,
סופף עליו כל היום, כל היום מסתופף לבולה. מה, אתה לא יכול לפרגן לאח שלך שיהיה לו שם חתיכה? הוא הרי לקח עליך ערבות. מה, לא חבר שלך? מה אכפת לך? הוא כל היום מסתופף עליה לבולה, הוא כל הזמן רוצה לבלוע. למה לבלוע? אומר הספר כרם חמד דבר נפלא. בנימין בכה, למה הוא בכה? למה זכה יהודה שיש רצועה שיוצאת מחלקו ונכנסת בחלקו של בנימין? אתם יודעים למה? כי הוא היחידי שלא נתן לבנימין מכות. הוא היחידי שלא עיקה אותו. אם הוא לא עיקה אותו, אז הוא זכה לרצועה. אמר בנימין, חבל שלא חטפתי ממנו פליק אחד על הגב. אם הייתי חוטף פליק על הגב, כל בית המקדש היה שלי נטו. לא היה לי שותפים. יוצא שלפעמים אדם אומר, חבל שלא חטפתי עוד פליק אחד, הייתי זוכה לאושר הכי גדול. פירוש דבר, בנימין לקח עליו יהודה ערבות, ולכן עיקו אותו גנב ואמרו לו, גנב בן גנבת. רבותיי, אם היה רוצה יהודה לצאת בשלום מהערבות, היה חוזר לאבא שלו, מה היה אומר? מה היה אומר? מה שאמר לו יוסף להגיד, כך כתוב במדרש. אמר לו יוסף, לא הבנתי. מה אתה רוצה להשאיר אותו? הוא גנב, בנימוסי מצרים, מי שגנב יושב. מה פתאום אתה שואב, מה זה שטרי דין? אתה תשב במקומו? הוא הגנב, הוא יושב. מה הוא אמר לו? אמר לו, הלך החבר אחרת לי. אמר לו, אדוני, לא יעזור שום דבר. הוא גנב והוא צריך לשבת. גנבים יושבים, אתה לא שולח, מישהו גנב, אתה לא שולח את אח שלו שישב במקומו. למה הוא ימשיך לגנוב במקומות אחרים? הוא צריך לשבת, לא נותן שום הנחה. אומר לו יהודה, אמר לו יוסף, תסביר את זה לאבא שלך, אבא שלך יבין את זה. אמר, אני לא אספיק להסביר לו, למה? והיה בירותו כי אין הנער איתנו, ומה קרה? ומת, על המקום. אני לא אספיק להגיד לו שום דבר, הוא יסתכל מהחלון, הוא רואה שבנימין לא נמצא בקבוצה, מה הוא אומר? אין בנימין, על המקום חוטף, ונפשו קשורה בנפשו. זה מה שהוא אמר לו. רבותיי, מה היה עושה יהודה? מגיע לאבא שלו, אומר, אבא, לא סיפרת לי. לא סיפרת לי את האמת. אני לקחתי עליו ערבות, אבל לא ידעתי שיש לו בעיה בגנים. לא סיפרת לי שאמא שלו סחבה טרפים והוא גונב גבים. הייתי יודע שהוא גם גנב, לא הייתי לוקח ערבות עליו. לקחתי ערבות, חשבתי יש לו קטע נקי. אני רואה שמה? שהוא גנב. יכל יהודה לצאת נקי, זך כבדולך, אם אולי מחזיר את בנימין. אומר, אבא, מה אני יכול לעשות? הוא גנב. לא סיפרת לי שזה הבעיה שלו. אומר יהודה, אני לקחתי ערבות, אני משלם, שום סיפור לו. לא מעניין אם הוא גנב, לא מעניין אם זה תורשתי, לקחתי ערבות, אני אחראי על החתימה שלי. אם אני חתמתי, אני עומד מאחורה. רבותיי, אחריות זה הסיבה למלכות. אומר רבי חיים שמולביץ, אדם שלוקח אחריות, זה התוכן לקבל מלך. אחד לקח אחריות, אמר, אחים, אם אתם לא מסוגלים להתייצב מול יעקב אבינו, ולהגיד, דנו אותו מדין רודף, דנו אותו מדין מורד במלכות, אתם אומרים, בוא נחסה את מיטתו, סימן שאתם לא לוקחים אחריות על המעשה שלכם. אני הודעתי במעשה תמר, אמרתי צדקה ממני, לקחתי אחריות. הדבר הנוסף, חתמתי ערבות עם כל התצדיקי שיש לי, כדי לרדת מהערבות הזאת, לקחתי ערבות, אני מתחייב ואני אעשה את מה שהתחייבתי. אמר רבי טרפון, דבר נוסף, הוא קפץ לים, בשעה שעם ישראל הגיע לים סוף, בגלל זה הוא זכה למלכות. טוב, עד כאן הדברים, רבותיי, אני רוצה ללכת לרעיון נפלא. למדנו מכאן. אומר רבי חיים שמולביץ, שלוש דעות שיש לנו כאן, או ארבע דעות שיש במדרש, הכותרת שלה נטילת אחריות. עכשיו בוא נלמד גמרא. אומרת הגמרא במסכת יומא דף כ"ב, אומרת הגמרא, שאול באחת ועלתה לו, דוד בשתיים ולא עלתה לו. פירוש הדבר, שאול חטא בחטא אחד ונדחה מן המלוכה, דוד חטא בשתי חטאים ולא נדחה מן המלוכה. שואלת הגמרא, שאול, מה חטא? אומרת הגמרא, מעשה דאגג. שמואל אמר לו להחית את כל זרע עמלק, לא להביא, לא השאיר אף אחד, לא אותם, לא את הבהמות, לא את הגמל, לא את החמור, שום דבר. השאיר את הגג והביא את הצאן. בגלל זה נדחה מן המלוכה. דוד חטא בשתיים ולא עלתה לו. במה? אומרת הגמרא, חטא דאוריה וחטא דהסתה. הוא מנע את עם ישראל, וכתוצאה מזה שהוא מנע אותם, מתו 70,000 איש, כמו שכתוב. אלה שתי עוונות, והוא לא נדחה מן המלוכה. אומרים חז"ל, שאול באחת ועלתה לו, דוד בשתיים ולא עלתה לו. שואל רבי חיים שמואלביץ, למה באמת? למה באמת זה ככה? אם שאול באחת ועלתה לו, למה דוד בשתיים ולא עלתה לו? אומר רבי חיים שמואלביץ, אתה יודע למה? כיוון ששאול חס וחלילה, אנחנו לא מדברים על שאול, מה לנו ולשאול? שאול בן שנה במולכו, חז"ל, מה שאול בא בן שנה בלוחת, אבל שאול בנוחת, אין לנו מושג מה זה בכלל שאול. אבל שנדע שהקדוש ברוך הוא טבע אותו על מה? לא בגלל שהוא השאיר את הגג, אלא מה? אומר רבי חיים שמואלביץ, כי הוא לא לקח אחריות.
הוא חוזר לשמואל ואומר לו, הקימותי את דבר השם, עשיתי כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. הוא שואל אותו, מה כל הצון שאני שומע? מה הוא אמר לו? כי יראתי את העם, העם, זה הבעיה, לא אני הבעיה, העם! אם אתה לא לוקח אחריות, אתה לא יכול להיות מלך. מי זה מלך? מלך זה אחד שאומר, אני עשיתי, אל תתבייש. אנשים היום עושים ולא אומרים, מקורות מסרו לכתבים. מה אתה אומר מקורות? תגיד מי המקור. מה אתה, אפילו לחסידה יש מקור. למה אתה לא צריך להגיד מי אתה? תגיד מי אתה, מקורות מסרו. תגיד מי אתה, מה אתה פחד? אם אתה חושב שצריך להגיד את זה, תוציא את זה החוצה. יש איזה כל מיני פעולות שאתה רואה מסתתרים, אף אחד לא יודע מי עשה. תגיד מי עשה, מה אתה מתבייש? מלכות זה נטילת אחריות. אומרים חז"ל, מפני מה זכה יהודה למלכות? מלכות זה אחריות. אדם שלוקח אחריות יכול להיות מלך. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו ניכנס לראש השנה. בראש השנה, לפני 5,780 שנה, ראש השנה נברא האדם הראשון. חז"ל הקדושים מביאים את סדר הבריאה, שעה ראשונה עלה במחשבה, שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשלישית קיבל ספרו, ברביעית גיבלו, בחמישית רקמו, בשישית עשהו גולם, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון וב-12 יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ויצאת בדימוס, יצאת בחנינה, ככה בניך יעמדו לפניי בדין ביום זה ויצאו בחנינה. וזה בעזרת השם נאמר בעוד 3 שבועות, נאמר בעזרת השם, מראשית כזאת הודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, חוזרים בחזרה ליום הראשון של הבריאה, שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, ככה יעמדו בניך, לא עם ישראל, בניך. כולם יעמדו שם, אמריקאים ויפנים וסינים ושרקסים, כולם יעמדו. למה? בניו של אדם הראשון, כל מי שנקרא אדם יעמוד לדין. רבותיי, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית הכנסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח. אכל מעץ הדעת, הביאה לו חווה לאכול מעץ הדעת, ואכל. בא אליו הקדוש ברוך הוא ושואל אותו שאלה, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול מנו אכלת? שאלה פשוטה, מה התשובה? אשתי. אני לא, היא הבעיה, היא הבעיה. האישה אשר נתת עמדי, היא נתנה לי מן העץ. איך קוראים לזה? חוסר נטילת אחריות. אני לא אשם, אני לא אשם, היא תיגש, תטפל בה. אני לא בפרויקט. הוא בא לאישה ואומר, תגידי, את נתת לאכול, מה? הנחש. אין אשמים, שין גימל. אין אשמים. כותב רבנו עובדיה ספורנו, אתה יודע מה עיקר הבעיה? לא האכילה. האכילה זה אכילה. על האכילה אתה יכול להגיד בה יצר הרע, ויש נחמד למאכל, ופיתה אותנו שנהיה כאלוקים יודע טוב הרע, ואמר לנו שזה טוב, ואמר שזה נחמד וזה נעים, הכל בסדר גמור. אתה יודע מה היה אבון? חוסר נטילת אחריות. בזה שהוא אמר האישה, והאישה אמרה הנחש, לא לקחו אחריות. מה הוא היה צריך להגיד? חטאתי. ריבונו של עולם, סליחה נפלתי. אם היה אומר סליחה נפלתי, היינו כבר אחרי תיקון חטא אדם הראשון. הוא לא רצה לקחת אחריות, אני לא אשם. למדנו מכאן שכשאתה חוטא, הדבר הראשון צריך לקחת אחריות. כן, חטאתי. אל תגיד אני לא אשם, קורונה אשם, קורונה אתה לא יכול לתפוס אותו. אתה אשם, אל תאשים מישהו אחר, אתה, קח אחריות על מה שעשית. רבותיי, אלה הדברים. לדוד השם אוירי ואישי, אוירי זה ראש השונה ואישי זה יום הכיפורים. לדוד השם, למה פותחים בלדוד? אתה יודע למה לדוד? כי דוד הוא האבא של התשובה. נאום הגבר הוא קם על, הוא מקים עולה של תשובה. בוא תראה מה קרה עם דוד המלך, אומר רבינו עובדיה ספורנו. מגיע אליו נתן הנביא, מביא לו את משל כבשת הרש. ואחרי שהוא אומר לו את המשל של כבשת הרש, ודוד המלך פוסק את הפסק שלו, מה צריך לעשות עם הבן אדם הזה. ויאמר נתן אל, ויאמר דוד אל נתן, אחרי שהוא אומר לו, אתה איש, מה אומר דוד? חטאתי להשם. הוא לא מנסה להצטדק, אומר חטאתי להשם. ויאמר נתן אל דוד, גם השם העביר חטאתך, לא תמות. ברגע שהוא אמר חטאתי, אז זהו גמר את העניין.
לקחת אחריות, עשיתי עבירה ואני עומד אחריה. לא שאני מתגאה שאני עומד אחריה. לקחתי אחריות, אני לא זורק מני את האחריות. הדבר הראשון שאתה אומר, חטאתי לשם. שואלים המפרשים, ראיתי את זה בבר מוישה מאושר ועוד מפרשים. רבותיי, להגיד חטאתי לבד זה לא מספיק. סדר וידוי צריך לומר, חטאתי, אביתי, פשעתי. אנא השם, חטאתי, אביתי, פשעתי. מה זה המושג הזה שהוא אמר חטאתי ונפסק? ידועה לכולם המחלוקת במסכת יומד אף למדבר. איך צריך להגיד? האם צריכים להגיד בצורה של אבון, פשע וחטאה, או בצורה שאנחנו אומרים, חטא, אבון ופשע, מחלוקת של רבי מאיר וחכמים. כל אחד ואחד הולך בדרך שלו להסביר. באים חכמים ושואלים, אם לשיטס רבי מאיר, שצריך להגיד קודם כל, אבון, פשע ואחרי זה חטאה, איך יכול להיות? הרי אבונות אלה הסדונות, הפשעים זה המרד, ואחרי זה השגגה. שואלת הגמרא, ומאחר שהתוונה על הסדונות ועל המרדים, חוזר ומתוודה על השגגות? אם הוא כבר התוודה על הגבוהים הגבוהים האלה, מה נכנעת השגגה? אלא, אומרים חכמים, לא, הסדר צריך לומר, חטאתי, אביתי, פשעתי. וכן דוד המלך אומר בתהילים, חטאנו עם אבותינו, הבינו והרשענו. זה הסדר צריך לומר. רבותיי, נשאל את השאלה, דוד המלך אומר רק חטאתי, ולא ממשיך הלאה לומר, אביתי ופשעתי. מה הנביא אומר לו? אמרת חטאתי? לא תמות. למה אמר לו לא תמות? שמים לב כולם, שאחרי המילה חטאתי יש פסקה בפסוק. פסקה. שואל הגאון מווילנה, למה יש פסקה בפסוק? שואל הבר מוישה מאושרוב, למה יש פסקה באמצע הפסוק? אומר הבר מוישה, תדע לך, שהתשובה שעשה דוד המלך במילה חטאתי, הייתה כאילו הוא אמר גם אביתי וגם פשעתי. זאת הייתה כזאת תשובה מעל יתה, כזה מן זעזוע, עד שהבר מוישה מאושרוב אומר, שנפשו של דוד המלך עלתה לצאת החוצה. הוא הלך למות. לכן הוא אומר לו, אחרי שהוא אמר חטאתי, הוא ראה שהוא הולך למות, אמר לו, השם הביא חטאתך, לא תמות. אמר, תירגע, אל תמשיך לדבר. תשתוק, מספיק היה. עשית תשוב את זה מספיק. במילה הזאת שהוא אמר חטאתי, זאת הייתה כזאת תשובה אלימה, כזאת תשובה חזקה. לא צריך להמשיך לומר, אביתי פשעתי. אלה הדברים שאומר הבר מוישה מאושרוב. בא הגאון מווילנה ומסביר עם זה פסוק בתהילים, מזמור ל"ב. חטאתי הודיעך, ועווני לא כיסיתי, אמרתי הודה עלי פשעי להשם, ואתה נשאת עוון חטאתי סלע. אומר הגאון מווילנה, ריבונו של עולם, חטאתי הודיעך, אמרתי חטאתי, ועווני לא כיסיתי, רציתי להגיד גם אביתי, אמרתי הודה עלי פשעי, אני גם אגיד פשעתי, גם זה רציתי לומר. ואתה נשאת אבון חטאתי סלע. אמרת לי, אמרת חטאתי, צריך להפסיק, לא צריך יותר. אומר הגאון מווילנה, היודע תעלומות ובוחן לבבות ידע, כי דוד המלך אמר זאת בשל התלהבותו וחרטו חטאתו המוחלטת, עד כי במילה אחת חטאתי, היה די להעביר את חטאו מיד. לכן תוך כדי דיבור, הוא לא נתן לו להמשיך ולומר, אביתי פשעתי. אמר חטאתי, אמי גם השם הביא חטאתך, אתה לא צריך לדבר יותר. כזה מן תשובה חזקה עשה דוד המלך. אומר הבר מוישה מאושרוב, בוא נחזור לתחילת הפרק, פרק ל"ב בהתחלה. איך הוא מתחיל? לדוד, משכיל, אשרי נשוי פשע כסוי חטאה, אשרי האדם לא יחשוב לו אבון ואין ברוחו רמייה. אומר המדרש בשחר טוב, אם עשה האדם תשוב ושלימו, שליבו עקור עליו, הקדוש ברוך הוא מרחם הוא יומוך אלוהי. היינו, שאם ליבו עקור עליו בהתמרמרות עצומה, הוא לא צריך להגיד יותר מאשר חטאתי. השם לא יחשוב לו אבון, הוא לא צריך להגיד יותר את המילה אביתי. למה? אשרי נשוי פשע, כסוי חטא, אמרת את המילה הזאת חטא, עשית תשובה מלאה, לא צריך יותר אביתי, די במילה הזאת חטאתי. זאת התשובה שעשה דוד המלך, לדוד השם אוירי ואישי. רבותיי, מגיעים ראש השונה, אוירי זה ראש השונה, אישי זה יום הכיפורים, לדוד השם אוירי ואישי בראש השונה. תלמד שהדרך הראשונה בעבוד עשה השם שלנו, מהי? להגיד חטאתי. אומר רבנו עובדיה ספורנו, בוא ותראה, אדם הראשון חטא באכילה מעץ הדעת, שהקדוש ברוך הוא בא אליו ואמר לו, מן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? מה הוא אומר לו? אישה אשר נתת עמדי נתנה לי באוכל.
אומר רבן עובדיה ספורנו, זה היה הטעות שלו. היה צריך להגיד מה? כמו דוד המלך. מה אמר דוד המלך? חטאתי, והיית גומר, היית עושה תשובה על המקום, היית חותם, מה אתה זורק את זה על האישה שלך? ראיתי פעם באחד המפרשים בנובי, לא מסעתי אותו עכשיו, אחד המפרשים בנובי אומר דבר נפלא. כולנו יודעים מה שכתוב בילקו שימוני בספר בראשית, שדוד המלך כשהוא נברא לא היה לו שעות, הוא היה נפל, הוא בסך הכל היה 3 שעות. ראה אותו אדם הראשון, אמר ריבונו של עולם, מה זה מלך אין לו שעות, לא יחיה? אמר כן, הוא צריך לקבל שעות מאחרים. מלך זה ראשי תיבות מגרמי לת כלום, אין לו משלו כלום, הוא צריך לקבל מאחרים. למה? כדי שלא יתגאה, כדי שלא יגיע לגאווה. נפלא ביותר. רבותיי, בא אדם הראשון וכמה נתן לו? 70 שנה. אז אדם הראשון נתן לדוד המלך 70 שנה. לא משנה שבסוף הוא התחרט, כמו שכתוב, אבל לא משנה, נתן לו 70 שנה. קושבוך הוא יחתים אותו, יחתים אותו ויחתים מלאך, שהוא לא יחזור בו. בקיצור, נפלא ביותר. כתוב בגמור במסכת שבס, איך נפטר דוד המלך בשבת? הוא נפטר בשבת. בא השטן לקח את הנשמה שלו, מה הוא עשה בשבת? ישב ולמד, ישב ולמד, לא יכל לקחת את הנשמה. שואל החופץ חיים, שאלה עצומה, לא מבין. הוא לא אכל בשבת, הוא לא ישן בשבת. מה זאת אומרת, לא אפשר לקחת את הנשמה שלו? הוא אכל וישן. מה אומר החופץ חיים? סימן שמה? שמי שאוכל בשביל ללמוד, זה גם נחשב לימוד. מי שיושן בשביל ללמוד, זה גם נחשב לימוד. הכל נחשב לימוד. זה אנשים שיושבים ולומדים. אז הוא חיפש להפסיק אותו מלימודו. קראתי פעם על אחד התלמידים של החופץ חיים, לא זוכר את השם שלו, היה גר בירושלים, לתלמיד מובק של החופץ חיים. הוא כל היום יושב בבית השיעורים, וזה בכנסת, היה יושב לומד עם חברוסה. לא זוכר את השמות שלהם, של השניים. ובאמצע שהם למדו מסכת, אומר אחד לשני, אני מרגיש שאני מת. אני מרגיש שאני מת. אמר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אמר, רשמנו בגדנו, התקיף ונשכב על המיטה. נשכב והתחיל לנשום קשה, ככה כמה דקות. אחרי זה הוא פותח את העיניים, אומר, הוא לא בא, בוא נמשיך ללמוד. זה תלמיד של החופץ חיים. תלמיד של החופץ חיים, אם מת אז הוא עושה מה שצריך, אין לא מת, ממשיכים ללמוד, אין זמן, הכל בסדר גמור, אנחנו נמצאים בעולם הזה, בואו נמשיך ללמוד. זה האנשים של החופץ חיים, איך למדו ממנו, איך לנצל כל רגע. רבותיי, דוד המלך ישב ולמד, אי אפשר לקחת את הנשמה שלו. מה עשה השטן? עלה על עץ ונענע את העץ, בחיש באילנה. שואל הספר שביל לפינחוס, למה בחיש באילנה? הוא רצה שדוד המלך יקום, יכל לקחת חצוצרה ולחצרץ בגינה, הוא יעלה שגרות, מי מחצרץ לו בגינה? מה זה דווקא בחיש לאילנה? הוא אומר יסוד אדיר. הוא אומר, היות ומה האדם הראשון הסתלק מן העולם בגלל האכילה מעץ הדעת, והוא נתן לדוד המלך 70 שנה, הוא בא השטן, ינע באילן, אמר לו, החטא הזה של עץ הדעת עומד להגיע לסיומו, למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לך, ביום אוכלך ממנו מות תמות, ויומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנים, 930 שנה לקח אדם הראשון, אתה משלים לו 70, ביחד זה 1,000, אז הוא בחיש באילן, אני ענה את האילן. עד כאן מה שכתוב בשביל לפינחוס. אומר אחד המפרשים בנובי ולא זוכר את שמו, אומר דבר נפלא, ולפי שדוד המלך היה תיקון של אדם הראשון, הוא תיקן אותו, כמו שאנחנו קודם כולם, שאדם ראשי תיבות, אדם דוד משיח, הוא תיקן את אדם הראשון. מה הוא תיקן? אדם הראשון ברגע שהוא בא והאשים אותו בעבירה, מה הוא אמר? האישה אשר נתת עמדי, האישה מה אמרה? הנחש. דוד המלך בא לתקן את זה, מה הוא בא לתקן? באותו רגע שבא אל הנביא ואמר לו, אתה איש, מה הוא אמר על המקום? חטאתי. בזה הוא תיקן את חטאו של אדם הראשון שזרק את החטא, על מי? על אשתו. אז למדנו מכאן את היסוד הנפלא, שהאדם צריך לדעת שהיסוד הראשון בעבודת השם, אתה בא להתוודות על חטאים, מה מונח כאן? היסוד הראשון לקבל על עצמך, חטאת תקבל על עצמך, חטאתי ואל תנסה להתחמק. אם ככה רבותיי, בוא נלך לחטא הבא. החטא הבא של בן אדם בחומש בראשית, זה הרצח של הבל. קין קם על הבל אחי והרג אותו, למה? הוא ראה שקורבנו של הבל התקבל, קורבנו של קין לא התקבל, אז הוא קינה בו והרג אותו. הוא לא ידע איך הורגים אנשים, אף אחד לא מת עד אז. מה עשה? אומרים חז"ל בתנחום ובראשית סוטט. איך הרגו? לקח אבן והתחיל לדפוק עם האבן בכל מקום, כל מקום. ידפק ביד, ברגל, ולא ידע מאיכן נשמתו יוצאת, עד שהגיע לצווארו. כיוון שמת, בא אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אי הבל אחיך, איפה אח שלך? הוא אמר לו, לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, אתה הוא שומר על הבריות. אתה שואל אותי איפה הוא? אתה אחראי על הבריות, אתה שואל אותי איפה הוא? כך אומר קין.
משל למה הדבר דומה? משל לגנב שגנב כלים בלילה. יש מתחם שיש שם השומר בכניסה למתחם, השומר תפס חופ, מה שנקרא תפס שינה, וגנב הצליח להסתנן, או ששמו לו בקפה קצת חומר, כי הוא היה מרוסיה ששלחו להרדים אותו, והכניסו אותו לתוך המגרש ונכנס בפנים, ונכנס לתוך דירה והתחיל לגנוב. יפה מאוד. נכנס גנב, בבוקר תופס אותו השומר, תופס אותו השומר, אומר, למה גנבת? הגנב צוחק, אומר, למה גנבתי? זה העבודה שלי, מה אתה שואלתי למה גנבתי? פרנסה צריך, לא? נפלא ביותר, יש בעין יעקב, יש גרסה במסכת ברכות, שגנב הפומבה דמחתרת, גנב על הפתח שהוא עולה למעלה בקומה שלישית, לקחת את הדמי ביטוח לאומי של הסקנה, שהוציאה את זה ב-20 לחודש, אומר, היא רצון מיפני אבינו שבשמיים, שהיא לקחה את הכדור בזמן וישנה טוב, היא רצון, והיא רצון שגם אם היא תתעורר, שלא תשלח המשטרה, וגם אם היא תקשר, שהפקח במשטרה יהיה באמצע משחק עם הטלפון שלו ולא ירים. הוא יש לו מלא בקשות. לא, אני לא מבין אותך, מה אתה מבקש? בקש מהקדוש ברוך הוא שישלח לך פרנסה. מה אתה עושה לגנוב? אומר, מה, השתדלות צריך לעשות, לא? נו, ברוך השם, זה השתדלות. אומר לו, הגנה, זה עבודה שלי, אבל אתה, למה אתה יושן? הוא אומר לו, אתה למה אתה יושן? מה נמשל? תשמעו מה אומר לו קין. אני גנב ולא הנחתי אומתי, אבל אומנותך, למה הנחת? וכך אומר קין לקדוש ברוך הוא, אני הרגתי אותו? בראת בי יצר הרע. אתה שומר את הכל, ואני הלכת להורגו, אתה הוא שהרקת אותו. שמעתם מי השם ברצח? הקדוש ברוך הוא השם ברצח. זה מה שאומר השומר אחי, אנויכי, אתה שנאמר בך אנויכי השם אלוקיך, אתה הוא שהרקת אותו. למה אני הרקתי אותו? א' כל, אם היית מקבל את הקורבן שלי, אז לא הייתי מקנה, לא הייתי מקנה, לא הייתי הורג אותו. וחוץ מזה, אני צריך לדעת שיצא לו הנשמה, תשאיר אותה בפנים. מי אמר לך שתצא הנשמה? תלחץ שישאר בפנים. אומר לו קין, מהמי לא ראיתי הרוג, מהחיים שלא ראיתי אדם מת, וכי הייתי יודע שאם אני מכה אותו באבן הוא מת? מאיפה אני יודע? הקטי, הקטי, פתאום יצא האוויר, תכניס בחזרה, אני אמרת לך להוציא. אתה אשם. רבותיי, נורא והיום, את מי הוא מאשים? השומר אחי אנויכי. את מי? אתה שנאמר בך, אנויכי השם אלוקיך. לא רק שהוא לא לוקח אחריות, הוא זורק את האחריות על הקדוש ברוך הוא. במחילתא דרשב"י, בפרשת סיטרו, הוא אומר, רבו יישא עשרת הדיברות, חמש דיברות בין אדם למקום, חמש דיברות בין אדם לחברו. מה יש מול אנויכי השם אלוקיך? מה יש? לא תרצח. למה יש לו לא תרצח מולו? מה התשובה? כי הרצח הראשון היה, מה אמר אותו רוצח שנקרא קין, מה אמר? אתה שנאמר בך אנויכי, אתה הרקת אותו. אז שמו את לא יצירצח מול אנויכי השם אלוקיך. לא יסינף מול לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אומרים חז"ל באבות דרבי נתן פרק ב', אומרים חז"ל, שמוישה רבנו ירד עם שתי הלוחות בידיו והלך לשבור אותם, קפצו עליו הזקנים ותפסו את הלוח שבין אדם לחברו, שלא תרצח ולא תינף ולא תגנוב, תפסו את זה ביד, לא נתנו לו לשבור. אמר להם משה, תנו לי את הלוחות, אני רוצה לשבור. אמרו לו, לא, למה לשבור? עם ישראל עבר רק על אנויכי ולא יהיה לך. תשבור את הצד הזה, מה אתה רוצה מלא סירצח? אמר להם מוישה רבינו, אם אין אנויכי, אין לו סירצח. אם אין לו יהיה לך, אין לו סינף. אחד מול השני, הראיה, עברו על אנויכי, הרגו את חור. עברו על אנויכי, הרגו את השבעים זקנים. ויקומו לצחק, גם עבודי זורק, גם גילו הרעש, גם שפיכות דמים. זה הולך ביחד, לוחות מצומדות אחד בשנייה. מה למדנו מכאן? אף אחד לא לקח אחריות. אדם הראשון שם את האחריות על אשתו. אשתו שמה את זה על הנחש. קין זרק את זה על הקדוש ברוך הוא בכלל. מה היסוד הגדול? מה היסוד הראשון שיש לנו בעבודת השם? אתה הולך עכשיו להתוודות. אתה הולך עכשיו להתפלל לקדוש ברוך הוא על מחילת עוונות. מה א' ב'? א' ב' תאמר, חטאתי, כן, אביתי, פשעתי. כן, אני לוקח אחריות למה שנאמר. רבותיי, אומר הנובי בספר ירמיהו, הנני נשפט אותך על אומרך, לא חטאתי. החטא העיקרי שאדם אומר לא חטאתי, הוא לא לוקח אחריות. אדם שאומר חטאתי, אדם כזה תשובתו מתקבלת. רבותיי, מרן הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, הביא את הגמרא המפורסמת, משנה באבות. עמד בפני חברו ברבים, אין לו חלק לא יהיה לו מבוא. אחד שמדמין מחברו ברבים, אין לו חלק לא יהיה לו מבוא. הזכרנו כבר מקודם מה שתמר אמרה, מוטב יפיל אדם עצמו לכבשן האש, ואל יביא פני חברו ברבים. למה? כי אין לו חלק לא יהיה לו מבוא.
רבותיי, מי שרצח מישהו, יש לו חלק לא ילום הבא. רצח מישהו, והרגו אותו, יש לו חלק לא ילום הבא. ודאי שכן, אז למה מלבין חברים אין לו חלק לא ילום הבא? למה? שאל הרב שטיינמן. יוצא שמלבין הוא יותר גרוע מרוצח. אדם שרצח בידיים, יש לו תשובה, יש לו ילום הבא. המלבין לחברו ברבים אין לו חלק לא ילום הבא. אמר הרב שטיינמן, כי אדם שמלבין בחברו ברבים לא רואה את זה בכלל כחטא. האדם שרצח כל החיים שלו הוא מתבשל בתוך עצמו. הרגתי, פצעתי מישהו, הפכתי אותו לנכה. הוא כל היום, ביום ובלילה, הוא לא יושן ולא נח. גרמתי למישהו צער, גרמתי למישהו נזק. מל בפני חברה ברבים, הוא לא מרגיש בכלל צורך להתנצל. כולו מה עשיתי, רק אמרתי עליו שיש לו ככה וככה. אפשר לחשוב, הרגתי אותו, רק אמרתי עליו. נאמר בפסוק, כי באפם ירגו איש. עם האף אתה יכול להרוג מישהו. לכן כל המל בבני חוברה ברבים אמר רב שטיינמן, אין לו חלק לא ילום הבא, כי התשובה שלו תשולה אמיתית. למה? כי הוא לא לוקח אחריות על עצמו. רבותיי, נחזור למשנה. אומר את המשנה, רבי שמעון בן נתנאל אומר, מהי דרך ישרה שהדבק בה אדם? מה זה? הרויה סנוילד. ומה הדרך הרעה שהתרחק ממנה אדם? הלוי ובנו עם השלם. אומר רב חיים שמואלביץ, לא מדברים פה על הלכות גזלה, מדברים פה על בן אדם שלא לוקח אחריות על מה שהוא עושה. כלומר, כשהוא לקח את הכסף, הוא בכלל לא חשב שהוא הולך לשלם. לא כתוב לא יבראשו ולא ימשלם. מה כתוב? לא יבראשו ולא ישלם. כשהוא לקח את ההלוואה, הוא אמר, אני לא מתכוון לשלם אותה. הוא לא מרגיש אחריות, לקחתי הלוואה, אני צריך לשלם אותה. לא קיים דבר כזה. אין. וכשהוא קבע את זה, לא כתוב לא יבראשו ולא ימשלם, לא ישלם. כשהוא לקח את זה, הוא כבר אמר לא משלם. אדם כזה לא לוקח אחריות על עצמו, אומר לנו רבי שמעון בן נתנאל, זה הדבר הכי גרוע. הדבר הכי גרוע שאדם עושה מעשה ולא לוקח עליו אחריות. יש איזה עומק נוסף, אבל נשאיר את זה. אלה הדברים שאומר רבי חיים שמואלביץ. רבותיי, אם אתה רואה שלקיחת אחריות נותנת מלכות, לקיחת אחריות מביאה כפרת עוונות, צריך לדעת שכל אדם שלוקח על עצמו אחריות מקבל סייעתא דשמיא עצומה בעבודת השם. בואו ניקח דוגמאות. מביא רב חיים שמואלביץ דוגמה. הגמרא נמצאת במסכת חולין בדף פ"ד עמוד ב', דור אשרא בבירא, זימנן עומר ליה משמי דרבמי וזימנן עומר ליה משמי דרבאסי. מאי דכתיב טוב איש חונן ומלווה יכלכל דבריו במשפט, תהילים קי"ב. לעולם יאכל אדם וישתה פחות ממה שיש לו. אדם שיש לו יאכל פחות ממה שיש לו, אומר רש"י, פחות מכפי היכולת שלו, וילבש ויתכסה במה שיש לו לפי היכולת שלו כדי שלא יתבייש, ויכבד את אשתו ואת בניו יותר ממה שיש לו, דהיינו יותר מהיכולת, שהם תלויים בו והוא תלוי במי שאמר והיה עולם. רבותיי, בשלמה לאכול פחות ממה שיש לו זה תמיד טוב. מה שאתה אוכל פחות, זה תמיד טוב. אמרה לי פעם דיאטנית, שהדרך לפח השפעה לא צריך לעבור דרך הקיבה שלך. אומר, חבל, מה, נזרוק את זה לפח? אומר, לא, זרוק לפח. למה זה צריך לעבור דרכך על הפח? אומר, אתה לא רוצה, אבא תשחיס, אל תחשוב על זה. האדם צריך לאכול פחות ממה שיש לו, זה דבר אחד. ולהתכסות במה שיש לו, מובן? לא יותר ממה שיש לו, לקחת חובות בשביל ביגוד, מה פתאום? אלא מה? אבל יכבד את אשתו ואת בניו יותר ממה שיש לו? הרי אין לו. מה התשובה? אומר רב חיים שמואלביץ, אתה יודע למה? התשובה היא בגלל שהם תלויים בך. אם הם תלויים בך ואתה מרגיש שהם תלויים בך, לקחת אחריות. הם על הכתפיים שלי. אם הם על הכתפיים שלך, אתה תדע שתקבל סייעתא דשמיא. מה התנאי? שתדע שמה? שאתה תלוי במי שאמר והיה עולם. אם אתה יודע, אני לוקח אחריות כי הקדוש ברוך הוא אמר לי, זה אשתך, זה הילדים שלך, תיתן להם יותר מכפי היכולת שלך, כי אם אתה לוקח אחריות עליהם, תזכה לעזר שמיים. למה? כי התשובה היא כי אתה תלוי במי שאמר והיה עולם. אם הקדוש ברוך הוא רואה שבן אדם לוקח אחריות, אדם שלוקח אחריות זוכה לעזר שמיים. רבותיי, בכל דבר ודבר בחיים שלנו, אנשים נהיו ראשי ישיבות, אנשים נהיו אדמורים, ואתה שואל, אדם צעיר בן 30 נהיה אדמור, עונה ל-5,000 חסידים, מאיפה הוא יודע לענות? כן ניתוח, לא ניתוח, ניתוח כזה, טיפול כזה, עבודה כזאת, עבודה, מאיפה הוא יודע? מה התשובה?
הוא לקח על עצמו אחריות, הוא יקבל סייעתא דשמיא. הוא יודע שיש לו אחריות על הכתפיים, הוא יודע שהוא בידיים של הקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, לקח את האחריות, תקבל סייעתא דשמיא. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין את הראייה הנפלאה שמביא רב חיים שמואלביץ. בפרשת בעלותך מבקשים עם ישראל בשר לאכול. אומר מוישה רבינו לקדוש ברוך הוא, למה הראות על עבדיך ולמה לא מצאתי חן בעיניך? האנוכי הריתי את הכל העם הזה, אם האנוכי ילידתיו, כי תאמר אליי, שאהו בחקיך כאשר יישא אומן את היונק. מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עליי למור, תנה לנו בשר ונוכלה. לא אוכל לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. מה אומר מוישה רבינו? אני לא יכול, אני הריתי את העם הזה, ילדתי אותו, לא יכול לקחת את המסע של העם הזה. שואל רב חיים שמואלביץ, אם הוא היה יולד אותם, יש לו בשר? אז מה אתה אומר, אנוכי ילדתי? לא ילדתי אותם, מאיפה לי בשר? ואם כן ילדת אותם, יש לך 4,000 נשים, ילדת 600,000 איש, לא, מה יש לך בשר? מה התשובה? אם זה שלי, היה לי אחריות, הייתי לקחתי אחריות, היה לי בשר. אומר משה רבינו, הם לא ילדתי אותם. לא ילדתי אותם, אז אין לי אחריות עליהם. לא, אבל לא רק זה, אם היו נותנים לי את האחריות עליהם, היה לי בשר לתת להם. אומר רבינו עובדיה ספורנו, אנוכי הריתי את העם הזה. הנה האב יוכל להניג את בניו, וזה כי כולם חושבים אותו לאוהב, שישתדל בכל כוחו להיטיב להם. אבל אלה, עם ישראל, אינם בוטחים בכלל, וחושדים ומנסים לראות מה עשה באדם, מה אין לי בשר. הנה אין ספק אצלם שאין לי בשר לתת להם. ואם כן, כשהם בוכים עליי ואומרים, תנה לנו בשר, כאילו יש אל ידי, ועל ידי בחייתם אעשה כרצונם, אין זה אלא לנסות עם הנהגתי במצוותיך, ומה אשיג מאיתך באדם. אומר מוישה רבינו, אם היו בוטחים בי, היו לוקחים אותי למנהיג אמיתי, היה לי את היכולת לספק להם בשר. אבל הם לא בוטחים בי. אנוכי הריתי את העם הזה. אם היו מרגישים בנים שלי, היה לי את האחריות להשיג להם, הייתי משיג להם. אלא מה? הם לא נותנים לי את היכולת להיות האבא שלהם, להיות המנהיג שלהם, אז אני לא משיג. אומר רב חיים שמואלביץ, בוא אני אראה לך ראיה מפורשת מדברי פסוקים בנביא. ידוע לכולם שהאחים זרקו את יפתח, לא ניכנס כרגע, מי שרוצה יעיין בספר שופטים, פרק י' א'. אחרי זה התחילה שם מלחמה עם בני עמון, מה הם באו? רצו ליפתח ומה ביקשו ממנו? בוא תהיה רמטכ"ל המלחמה, להילחם עם העמונים, בוא בבקשה. ויאמרו ליפתח, לך והיית לנו לקציל, לקצין ונלחמה בבני עמון. ויאמר יפתח לזקני גלעד, אם משיבים אתם אותי להילחם בבני עמון, ונתן השם אותם לפניי, אנוכי יהיה לכם לראש. ויאמרו זקני גלעד אל יפתח, השם יהיה שומע בנותינו, אם לא כדבריך כן נעשה. וילך יפתח עם זקני גלעד, וישים אותו לראש ולקצין, וידבר יפתח את כל הדברים לפני השם במצווה. הוא הלך והכריז, רבותיי, אני אהיה לכם לקצין ולמושל. רבותיי, שואל רב חיים שמואלביץ, מה הוא מחפש כבוד? מחפש כבוד? אני מוכן ללכת רק אם תמנו אותי. אומר רב חיים שמואלביץ, לא, לא זה. אלא מה? אומר רב חיים שמואלביץ, אם אתם ממנים אותי לקצין ולמושל, אז מה קורה? אז אני אחראי עליכם. אם אני אחראי, אני אצליח. אבל אם אני שכיר חרב, אתם קוראים לי רק כי אתם במצוקה, אני לא אצליח. אם אתם אומרים, אתה המנהיג שלנו, אתה המלך שלנו, אתה הרמטכ"ל, אתה שר המלחמה, שמנו את כל יהבנו על הכתפיים שלך. אם אתם נותנים לי אחריות ומקנים לי את האחריות, על ידי זה שאתם נותנים לי את זה, הוא בא ודיבר את הדברים לפני השם במצפה, להודיע לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עם ישראל נשואות עיניהם אליי, אני צריך את הסייעתא דשמיא שלך, לקחתי את האחריות הזאת. אתה אמרת שמי שלוקח אחריות, אתה תהיה לו לעזר. אומר רב חיים שמואלביץ, אני אביא לך עוד ראיה. מופיע במדרש, בויהי קורא בפרשה כ"ד על הפסוק קדושים תהיו. אומר המדרש את הפסוק, איש לך עזר חומי קודש. מספר המדרש מעשה באיש כפרי ששמו אבא יוסי, מהמקום שנקרא ציטור, זה שם המקום. היה יושב ושונה על פתח מעיין מים בעירו. ישב שם על פתח מעיין וישב ולמד. מעיין טוב, מים זקים, נחמד מאוד. פתאום הוא שומע איזה רוח מדברת אליו בתוך המים. אמרה לו הרוח, זה כמה שנים שאני שורה פה, לא הזקתי לאף איש אחד. רוחות בדרך כלל זה דבר שמזיק, זה דבר שפועל לעשות דברים לא טובים. אומרת הרוח ליוסי איש כפר ציטור, אמרה לו, תשמע, אני פה כמה שנים לא הזקתי לאף אחד.
ואתה הגיע לפה לתוך המים, הגיע רוח רעה שרוצה להזיק את הבריות, ואני רוצה לנהל את המלחמה. שואלת יוסי, ומה עשה? מה אני יכול לעשות? שני רוחות הולכים מכות, מה אני יכול לעשות? אמרה לו הרוח, תבוא מחר בבוקר כל תושבי ציטור, יבואו למעיין, ובידיהם פטישים, סירים, מגרפות, פחים, כל מה שיש, והסתכלו כולם על פני המים. כל אחד יבוא עם הסירים, עם המחבטות, כל מה שיש, עם כל הכלים שיש לכם, יבואו כל התושבים, 200 איש, יעמדו בכניסה. ברגע שתראו מערבולת בתוך המעיין, תראו פתאום המים מסתובבים, יש מערבולת, תתחילו להקיש, בום, בום, כולם ביחד, ותצעקו ביחד, דידן נוצח, דידן, ככה זה, עד שתראו שנגמרה המלחמה. יפה מאוד. עד שככה דפקו כל הזמן, צעקו דידן נוצח, ומה קרה? לא זזו משם, עד שראו טיפי דם על פני המים, וידעו שניצח הרוח שדיבר עם רבי יוסי, עד כאן דברי המדרש. אומר המדרש, ועלו ידבור עם קל וחוימר, ומה הרוחות שלא נבראו, אלא לשם סיוע, צריכים סיוע, אנו שנבראנו לסיוע, לחת כמה וכמה. שואל רב חיים שמואלביץ, מה זה? דופקים ואומרים דידן נוצח, מה זה? אמר הרוח, רבותיי, כדי לנצח אותו, אני צריך לקבל ממכם כוחות, צריך לקבל ממך כוחות. אם אני אקבל ממכם כוחות מתושבי העיר, אתם תצעקו דידן נוצח, תיתנו לי את הכוח לגבור על הרוח הרעה. עד כאן הדברים. יוצא שמה שאתה נותן למישהו כוחות, אתה מפקיד לו אחריות ומנצח. אם ככה, רבותיי, נלמד דבר נפלא ביותר. מלך שנהיה מלך, יש לנו מושג מה יש למלך על הראש? הגמרא במסכת שבס אומרת הגמרא, אם יהיו כל הימים דיו, כל הים דיו, וכל האגמים קולמוסים, והשמיים יריות, וכל בני אדם לבלרים, כולם כותבים, אין מספיקים לכתוב חללה של רשות. מה יקרא, מה הפסוק? אומר רב משרשיה, שמיים לרום וארץ לעומק ולב מלכים אין חקר. פסוק בספר משלי. אומר רש"י, חללה של רשות, עומק ליבם, שהוא צריך להיות לו לב לכמה וכמה מדינות, למס קצוב ולכמה מלחמות, ולכמה משפטים ביום אחד. אני אקריא עוד פעם, אני אקריא לכם. יש לו לב לכמה מדינות, אבו דאבי, אבו נאבי, מפרצות, סודן, בודן, כל מה שיש לך שם, כן? כמה מדינות. הלאה. ולמס קצוב, לחלק מתנות לאביונים, 700 שקל לכל אחד, בן פורת יוסף, להכניס את המדינה לגירעון של עוד כמה מיליארדים, בסייעתא דשמיא. ולכמה מלחמות, פה בלונים, שם קפצונים, שם זה פה טילים, פה מחבלים, כמה זה? ולכמה משפטים? 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 10,000, 12,000, ברוך השם. כל זה תכתב מה שיש לו בראש, ועוד רבים מי יהיה משוגע שיעמוד בראש הקנוניה. משיגנר, לך תנוח קצת, לך תנוח. אם יהיו כל הימים דיו, מי יכול לך? איך הוא מצליח? אתה יודע איך הוא מצליח? להבדיל בין הקודש ובין החול. אתה יודע איך הוא מצליח? לקח אחריות, מקבל סייעתא דשמיא. אומר לנו שלמה המלך, שמיים לרום וארץ לעומק, ולב מלוכים אין חקר, מקבל סייעתא דשמיא מהקודש ברוך הוא. רבו ישי, אנחנו רוצים לקחת את זה אל העבודה שלנו. רבותיי, כי תצא למלחמה על אויביך. אתה רוצה לצאת למלחמה, אתה רוצה לצאת למלחמה כנגד היצר, קח את זה, לך עם זה, קח אחריות, חטאתי, ריבונו של עולם, תעזור לי, צא למלחמה, תבקש סייעתא דשמיא. לקחת אחריות, אמרתי חטאתי, לדוד השם אוירי בראש השונה ואישי ביום הכיפורים, לדוד השם דוד, אשרי הגבר הוא כמעל. מה זה הוא כמעל? מקים עולה של תשובה, זה הכוח שיש לאדם, שיש לו עולה של תשובה. יש לנו מושג מה זה כוח של תשובה, יש לנו מושג מה זה כוח לחזור בתשובה. רבותיי, אני רוצה לסיים רק בדבר אחד. צריך לדעת שמשה אבינו מבעל האפלואה, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב בהימצאו, זה בין כסל לעצור, ביויסוי קורוי, מתי זה? בחוידש אלול, הקדוש ברוך הוא קרוב לכל אחד מאיתנו. יש לנו בחינה של אני לדוידי ודוידי לי, דוד כידוע לכולם, מחלק מתנות, נותן שופרים, דוד הוא רוצה אהבה, הכינוי של דוד זה כינוי של אהבה, כל אחד, הדוד שלי בא, הדוד שלי מאמריקה, הכל הדוד, אתה שמח שאתה רואה את הדוד שלך.
רבו יישא קרבה מיוחדת של אלול. כותב הספר חסד לאברום. אתה יודע מה זה ראשי תיבות של אלול? למתי יעתיר לך ולעבדיך? מה זה למתי יעתיר לך? פסוק בפרשת ואירו. ראשי תיבות, למתי יעתיר לך ולעבדיך ראשי תיבות אלול? מה זה? תשובה, עזרה, למתי יעתיר לך? תפילה! תתפלל לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תעזור לי! אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה להתקרב, ריבונו של עולם, תעזור לי להתקרב! למתי יעתיר לך, לך ולעבדיך, ראשי תיבות אלול, כוח התפילה של אלול. רבו יישא הרב פינקוס, זכר צדיק לברכה, עומד על פסוק בפרשה, נערה מאור עשה הלכה לשדה, נערה מאור עשה היא אשת איש לכל דבר ודי בעניין, קידשו אותה כבר, אמרו לה, הרי את מקודשת לי. הנערה הזאת באה לשדה ובא בן אדם ותקף אותה. אומרת התורה ולנערה לא תעשה דבר, אין הנערה חטא משפט מוות. למה? צעקה הנערה ואין מושיע לה. היא צעקה ואין מושיע לה. כותב אספסמס, צעקה הנערה ואין מושיע לה, היא צעקה. ברגע שבן אדם צועק, הצילו! הצילו, יש עוד דין של אונס. קשה לך, אתה רוצה לחזור בתשובה, קשה לך. אתה לא מצליח להתגבר על היצר הורי. צעקה נערה, תן צעקה, ריבונו של עולם, תציל אותי. תציל אותי, אין לך דין של מייזיד, אין לך דין של שויגה, יש לך דין של אנוס. צעקתי, צעקה נערה ואין מושיע לה, עשיתי את שלי. אומר הרב פינקוס בספר שלו פרשת השבוע, אמשול לך משל למה הדבר דומה. בדרך כלל, אומר הרב פינקוס, ישנם מחלקות שיש להם רופא אחד בלילה. רופא מחלקת אף אוזן גרון, יש תורן אחד. מחלקת עיניים, תורן אחד. אורתופדית, תורן אחד. כל המחלקות, פלסטיקה, תורן אחד, יש אחד. יש מחלקות שיש יותר מתורן אחד. מחלקת טיפול נמרץ, 50 מיטות, רופא אחד. על כל 10 יש לך רופא, 50 מיטות, 5 רופאים. למה? זה כל, יש שם אירועים דינמיים, כל רגע אחד. זה הולך למות, זה קופץ הלב, זה קופץ הלבלב. כל הזמן קופצים דברים, הם לא יכולים לשבת בשקט. היה פעם אחת, היה 40 חולים, אמרו בסדר, 3 רופאים עשירים. הבעיה 2 נכנסו להסגר קורונה. נשאר רק אחד בודד. לך תתגבר עכשיו על 40 חולים, מה שנקרא חולים קשים, מורכבים, השם ירחם. אמרו לו, רבלה, אתה מתחיל את המשמרת. תזכור, צריך פה תגבורת. ברגע שצריך תגבורת, אתה לא מחכה. אתה עובד על מישהו, מתחיל צפצופת של מישהו אחר, ליה שיש כל מתי, יש לחצן מצוקה. אתה נותן לחיצה אחת, זה מצלצל בכל החדרים של הרופאים, בכל הבית חולים. מחלקה אורתופדית בחדר הרופא מצלצל, מצלצל במחלקה פנימית, מצלצל במחלקת עיניים, מנחם מחלקת אוזן גרון, פלסטיקה, שיניים, אוזניים, כל דבר שזז, אצבעות, הכל כולם מגיעים. הבן אדם הזה היה הרופא, בלגייבה. אני אסתדר, אני אסתדר, הכל בסדר, אני אסתדר. התחיל צפצף הראשון, החולה הראשון משך את הזונדה. משך את הזונדה, מתחיל לצפצף, המכשיר הזה שעושה מנגינות של אולטרסאונד, דינג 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 דינג, הוא בא לראות, דוחף חזרה את הזונדה, באמצע שהוא דוחף, הוא שומע איזה אזעקה מאחורי זה, סימן שהלב לא עובד, זה לא דינג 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 של אינפוזיה, זה דינג דינג של הלב. רץ מהר לשם, רואה אחיה, הוא מפרפר, כבר עושה ככה, עוד מעט היקגה ישר. מתחיל, עובד חזק, עושה לו אחיה, שם שוק, פתאום מתחיל לצלצל שם, שם את השוק עם פה, מחבר לזרם, שיקפוץ חזק, הוא הולך לראות מה שם. במשך הלילה, 5 אנשים התחברו עם יוצרם, בסייעתא דשמיא. המשפחות באו בבוקר, אמרו, מה? מה קרה עם המשפחות שלנו? הם היו בריאים אתמול. מה, איפה הם הגיעו? מה קרה? הוא אומר, הרופא, אני מסעתי את הנפש שלי, רצתי מחולה לחולה. תבוא המשפחות את הבית חולים על מעל רשתנות רפואית. אומר רב פינקוס, נפקח שופט לפני, הרופא לפני השופט, אומר, אדוני השופט, מסרתי את הנפש שלי, רצתי מחולה לחולה, תיקח את הסרט של הטיפול נמרץ, תראה איך אני רצתי אחריהם. מה אומר לה השופט? מי צריך את המסירות נפש שלך? תן לחיצה, לחצן מצוקה, תגיד, הצילו, אני לא מסתדר. אומר רב פינקוס, אתה רוצה להילחם מול היצר הורי, לא הולך לך. אתה יודע מה צריך לעשות? צעקה נערה, תן לחיצה, תגיד, אבא, תעזור לי. למתי יעתיר לך ולעבדיך? זה זמן של תפילה, תתפלל לקדוש ברוך הוא. אל תגיד, אני מוסר את הנפש שלי, קשה לך, אתה לא מסתדר, תן לחיצה. ויעזור השם לשובים, כאשר אין יתיבה משגת.
אומר לנו השפת אמס, להציל חו ולתת אויביך לפניך, כי השם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך, הקדוש ברוך הוא איתך, להצילך ולתת אויביך לפניך, הוא ייתן לך עזר שמיים. רבותיי, שבת השנייה של חודש אלול, יש לנו שתי שבתות, כיסובוי וניצובי וילך. רבו יצאי עומדת להסתיים שנה, שנת תשפ"א, כולנו יודעים מה הייתה השנה, כולנו יודעים מה הייתה השנה. קראתי היום 24 מיליון אנשים נדבקו במגפה הזאת. כמעט 900 אלף איש מתו. כמעט 900 אנשים מתו בארץ ישראל, רחמו לליצן. יש לנו מושג. בפורים חשבנו שזה איזה משחק ילדים, חשבנו אוטוטוט, יש קצת מגפה, יעשו כמה זה, תראו כמה זמן, היו אומרים לכם מפורים. אדר ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב אלול, 7 חודשים, אנחנו בתוך הפרויקט, ומי יודע מתי זה ייגמר. יש לנו מושג. איזה שנה עברה על העולם? יש לנו מושג איזה שנה עברה? כמה אנשים אין להם אוכל בבית? כמה אנשים אין פרנסה? מיליון אנשים בחל"ת, חופשה, לא חוזרים לעבודה. מיליון אנשים אין מה לאכול. כתבו עם כל הגבי קופות הזדקה מה הולך. אי אפשר להשיג כסף, אין לאנשים כסף. אין לנו מושג מה הולך בעולם. אנשים איבדו מקורות פרנסה, אנשים בתים התרסקו. ילדים לא חוזרים לישיבות, לא חוזרים לישיבות בגלל שלא מסוגלים להסתגל לקפסולות, להישאר שם 40 יום. רחמו לליסן מה מתייחס בעולם, דבר נורא. רבוי סי, צעקה נערה, צריכים לצעוק. אנחנו בסיומה של שנה, תצעקו, זה הדרך היחידה. צעקו והשם, ואני צעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו. צעקה נערה ואין מושיע לה. במאמרי ראש השנה, מדבר החסם סופר, הוא מדבר דברים של קבלה, אני כמובן אין לנו שיג ושיח בזה, חסם סופר בדרכו, שהוא מדבר שם על כוונות של שופר, הוא מדבר על כוונות של תפילה, הוא מביא את הפסוק המפורסם. מה הפסוק המפורסם? כתוב בפסוק, מאשפות ירים אביון, להושיבי עם נדיבים נדיבי עמו, מושיבי עקר את הבית, אבא מנים אז נלויה. כותב החסם סופר, מאמרי ראש השנה, בחלק א', או מעמוד ה', כותב שמה, אביון זה סוד התפילה. תפילו לאוני כי יעטויף, ולפני השם ישפוך שיחוי. אביון, זה מה שכתוב כאן. מאשפויס יורים אביון. כותב שמה חסם סופר, קרא שטן, זה הדרך לבטל את השטן. כותב לנו, כותב החסם סופר, קרא שטן, אם תוסיף הוויה לקרא, ותוסיף הוויה לשטן, קרא כמה זה בגימטריה? 360. תוסיף הוויה 26, הגעת ל-359, ל-396. שטן בגימטריה 359. תצרף לזה הוויה, הגעת ל-385. תצרף 396. עם 385, קיבלת כמה? 781. היינו גימטריה אשפות. אשפות. תשפ"א, אשפות, מאשפות ירים אביון. השנה הבאה לנו הטובה יכולה להרים את כל האביונים, כל אביון במה שהוא צריך ישוע. אחד בפרנסה, אחד בבריאות, אחד בחולי, אחד בשידוכים, אחד בחינוך ילדים, אחד בבנים בישיבות. מה כתוב כאן? מאשפות, מתשפ"א ירים אביון. אבל מה צריך לעשות? להיות אביון, לעמוד בתפילה של צעקה נערה, לצעוק ריבונו של עולם, תושיע אותנו, אין לנו כוח יותר, לא מסוגלים לצאת את זה יותר. שיעורי תורה מתבטלים, בתי כנסת סגורים, ריבונו של עולם, הולכים להתפלל ברחובות, הולכים להתפלל בחצרות, לא יכול להיות דבר כזה. ריבונו של עולם, עברנו פסח כזה, עברנו חגים שבועות כזה, ראש השונה להמליך אותך בחצר, להמליך אותך בגינה, להמליך אותך עם ברזנטים מסביב, ייתכן דבר כזה. יש לנו שבועיים לצעוק צעקה נערה ואין מושיע לה. הקדוש ברוך הוא יראה שכואב לנו, הקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו צעקים, מאשפויס יורים אביון, בתשפ"א, הקדוש ברוך הוא את כל האביונים ירומם אותם, ונזכה לשבת, כמו שנאמר, עם נדיבי עמוי, ונזכה כולנו לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה.